ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הילקוט שמעוני בפרשת יתרו מביא: ראויין היו ישראל לקבל את התורה אילולא עמדו משה ואהרון, שנאמר יצפון לישרים תושיה. ראויין היו ישראל להיגאל ממצרים אילולא משה ואהרון, שנאמר ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ראויה פרשת שופטים לאמר על ידי משה אילולא עמד יתרו. ראויה פרשת נחלות לאמר על ידי משה אילולא זכו בנות צלופחד. אז הילקוט מביא שני ציורים: שנתינת התורה וגאולת ישראל היו זוכים להם ישראל גם אם לא היו משה ואהרון, אבל נתגלגלה הזכות על ידי משה ואהרון. והילקוט מביא שני ציורים: שפרשת שופטים, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, פרשה שאמרה יתרו, פרשת סנהדרין, פרשה זו פרשת נחלות, שבת יורשת נחלה בישראל, היו ראויות לאמר על ידי משה, אלא שעמד יתרו וזכו בנות צלופחד, ונאמרו הפרשיות האלה על ידם. הגמרא בשמחות מביאה מעשה שרבי עקיבא יושב בבית המדרש ולומד, ובאו והודיעו לו שהבן שלו חולה. אמר: אין מבטלים תלמוד תורה בשביל החולה. ממשיך ללמוד. לאחר זמן באו והודיעו לו: בנך חולה מאוד. אמר: אין מבטלים תורה בשביל חולה מאוד. והמשיך ללמוד. לאחר זמן באו ואמרו לו: בנך גוסס. אמר: אין מבטלים תורה בשביל גוסס. והמשיך ללמוד. באו ואמרו לו: בנך נפטר. אמר: עכשיו מבטלים תורה. ביקש ישימו לו ספסל בבית הקברות, הוא רוצה לדרוש. שמו לו ספסל בבית המדרש. בין הדברים שהוא אמר: מובטח אני שבני זה בן העולם הבא. אני בטוח שהבן שלי הזה שנפטר, שאנחנו עומדים פה לפני הקבורה, הוא בן העולם הבא שזיכה את הרבים. מאיפה יודע רבי עקיבא שהוא בן העולם הבא? הוא אומר: משום שזיכה את הרבים. ומניין לרבי עקיבא שמי שזיכה את הרבים הוא בן העולם הבא? אמר רבי עקיבא את מה שאמרנו כאן בילקוט: ראויין היו ישראל לגאל ממצרים אילולא משה ואהרון, שנאמר ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו שעם ישראל יהיו במצרים, והמצרים יענו אותם וישעבדו אותם, אבל ההבטחה היא שאחרי כן יצאו. זאת אומרת, השם הבטיח שזרעו של אברהם יצא ממצרים. אז גם אם לא היו משה ואהרון, היו יוצאים ממצרים. זה מה שכתוב כאן: ראויין היו ישראל להיגאל מארץ מצרים אילולא משה ואהרון, גם אם לא היו עומדים משה ואהרון. מאיפה אנחנו יודעים? שנאמר ואחרי כן יצאו. אלא מהי? אומר רבי עקיבא, אומר רבי עקיבא, שמגלגלים זכות על ידי זכאי.
זאת אומרת, בכל הדור ההוא, הכי ראויים שתתגלגל על ידם הזכות הגדולה ביותר לגאול את עם ישראל, היו משה ואהרון, וגלגלו את הזכות על ידי הזכאים. אם לא היו משה ואהרון, אז היה דוד ויוסף, היו שמות אחרים. אבל כיוון שהם זכאים, נתגלגלה הזכות הזאת המובטחת על ידם. מכאן שמי שמגלגלין על ידו זכות הוא זכאי, כי מגלגלין זכות על ידי זכאי. מי אומר שהוא זכאי? השמיים מעידים עליו שהוא זכאי. כיצד? בעצם הזכות שמגלגלין על ידו זה מורה שהוא זכאי. אומר רבי עקיבא, מובטח אני שבני זה בן העולם הבא. למה? שזיכה את הרבים. אם נתגלגלה לו זכות לזכות את הרבים, מי מגלגל את הזכות? השמיים. מן השמיים גלגלים זכות. ואם גלגלו לו זכות, אז בשמיים הוא זכאי. ואם הוא זכאי, אז הוא בן העולם הבא. אז בטוח רבי עקיבא, לא בתורתו של בנו, לא שהוא תנא קדוש, לא שהוא בעל ענווה, ולא שהוא צדיק בפרוש מחיי העולם הזה, לא. זה אפשר שזה נעשה אולי לא לשם שמיים, וצריך לדעת את תוכו. אבל אם גלגלו זכות מן השמיים על ידו, פירושו של דבר שהוא בן העולם הבא. אז בשתיים, קבלת התורה נתגלגלה הזכות על ידי משה ואהרון, יציאת מצרים על ידי משה ואהרון, אבל פרשת ואתה תחזה מכל העם, פרשת סנהדרין, ראויה הייתה לאמר על ידי משה, וזכה יתרו, עמד יתרו, עקף את משה רבנו. איך זה? עכשיו בואו נלמד דבר מדהים, מי שידע לנצל את העניין הזה, אשרה ואשרה חלקו. הבחירה של האדם אינה אלא לצרף את עצמו למאורע קיים ועומד. אתם רואים, זה מאורע קיים ועומד לדוגמה. כבר קיים ועומד. מי שמצרף את עצמו למאורע קיים ועומד, בוחר מרצונו להצטרף לזה, זוכה. קידוש השם ב-100 לא כמו ב-200, ב-300 לא כמו ב-200, ב-500, ב-1000 וכן הלאה. הוא נוטל חלק כנגד השותפות שלו בזיכוי הרבים. מארגן ההרצאה הזאת זה יהודי שכמה פעמים בשנה הוא מארגן הרצאות. הוא לוקח על עצמו את הכל, את כל ההוצאות, הוא סוחר את האולמות, הוא מדפיס את המודעות, הוא דואג שהצוות הזה יגיע, הוא עושה את הכל. כמה פעמים בשנה. אתם יודעים כמה מאות, אם לא אלפים, של יהודים חזרו בתשובה בזכות הפעולה שלו? אבל הוא מצרף את עצמו למאורע, לכל דבר שבקדושה, מה שאפשר, הוא עושה. ולא רק בעיר אחת, בכל רחבי הארץ. כל מקום שהוא רואה שזקוקים, הוא עושה זאת. והוא לא בעל אמצעים יותר גדול מהממוצע. אבל הוא דואג ועושה. הבחירה של האדם אינה אלא לצרף את עצמו למאורע קיים ועומד. ואם האדם נועד לשליחות מסוימת, ואפילו העניקו לו כוחות ומדרגות להיות ראוי לשליחות הזו, אבל מכל מקום הוא מרפא את עצמו, הוא מאבד את מעשה השליחות ואיש אחר ייקחנה. מן השמיים יעדו מישהו לאיזה שליחות, שליחות גדולה, שליחות של מצווה, של הצלה, לא משנה מה, ויעדו אותו לשליחות הזאת, ונתנו לו גם כוחות מיוחדים להצליח בשליחות. אבל הוא מתרפא. האדם הזה יכול להפסיד את השליחות ומישהו אחר ייקחנה. וגם הדבר להפך, מי שמעמיד עצמו לשליחות, מי שמוכן בסטנד-ביי, הנני, מוכן ומזומן בכל רגע
לעשות את רצון השם, אפילו אם לא נגזר עליו מתחילה להיות בעל המעשה, הרי הוא זוכה במעשה. מעצם זה שהוא מוכן ובהמתנה ורוצה ומעוניין, מן השמיים יתנו לו את האפשרות שהוא יזכה. בעגל עמד משה כנגד 60 ריבו, ובמעשה זמרי רפו ידיו. אתם תארים לכם, משה רבנו עולה להביא את התורה לעם ישראל, צם 40 יום ו-40 לילה, נלחם במלאכים למעלה שלא רוצים להוריד את התורה למטה, מנצח אותם, מוריד את הלוחות מעשה ידי השם. מה זה מעשה ידי השם? גם הלוחות עצמן מעשה ידי השם, וגם הכתב מעשה ידי השם. כל מה שהיה לישראל זה רק לקבל. אם היו מקבלים את הלוחות הראשונים, לא היה גלויות, לא היה מלחמות, מי שהיה לומד תורה לא היה שוכח. מעלות אדירות היו בלוחות ראשונים. משה רבנו יורד עם הלוחות, והוא רואה שעם ישראל מחוללים במחולות סביב העגל. הוא לוקח את הלוחות ומשליך אותם ארצה ומשבר אותם. מי יכול לעשות דבר כזה? מי יכול להעיז לחשוב על דבר כזה? קודם כל זה מעשה אלוקים, איך אתה שובר? דבר שני, אתה טרחת ויגעת 40 יום היית בתענית. אתה עכשיו זורק את ההישג הכי גדול בעולם, שאין שני לו, לא יחזור. אתה זורק את זה לארץ. הוא לא עושה חשבון. אני בעל ההישגים, אני רשם בהיסטוריה כמי ששבר את הלוחות במקום מי שנתן את הלוחות. אין לו חשבונות כאלה. החשבון שלו אמיתי, כנגד קשיות עורף. כשעם ישראל בשעה שממתינים לקבלת התורה, רחמנא ליצלן, למה דימו את זה חכמים? לקלה שמזנה תחת חופתה. כולם מחכים ובשעה כזאת מחוללים סביב עגל. קשיות העורף הזאת ניתן לשבור רק עם הלוחות, להכניס אותם לטראומה. משה רבנו משליך את הלוחות, אף אחד לא הבטיח שהשם ייתן לוחות שניות. והקדוש ברוך הוא אומר לו, יישר כוחך ששיברת. הקדוש ברוך הוא מודה לו על זה שהוא שבר את הלוחות. אז זה עוז ותעצומות שאין דומה להם, של האדם מורם מעם. ציור אחר, מגיע זמרי, נשיא שבט השמעוני, מביא מדיינית בת מלך צור, גורר אותה בבלוריתה, מביא אותה מול משה ואומר לו, זו מותרת או אסורה? אמר לו, אסורה. אמר לו, מי יתיר לך מדיינית? שתק משה, רפו ידיו. נכנס זמרי לאוהל, וההמשך ידוע. אף אחד לא זז, כל עם ישראל מסביב. משה המנהיג הגדול ששבר את הלוחות עומד, רפו ידיו. ביעקב איש מתוך העדה, פנחס בן אלעזר הכהן, קנאי בן קנאי, ויקח רומח בידו, נכנס לאוהל תוך סכנת נפש, כיוון ש24,000 משבט שמעון מקיפים את האוהל לשמור על הנשיא, ודוקר את שניהם ויוצא החוצה איתם ככה, ונעשו לו 12 ניסים באותה שעה. משה רבנו לא זז, רפו ידיו, ופנחס קונה לו מעמד עולמי. פנחס הוא אליהו הנביא שחי לעולם והפך להיות מלאך הברית. השם נתן לו את הברית חיים ושלום בזכות המעשה, והוא בלם את המגפה שהייתה צריכה להיות עד כדי קליה בעם ישראל. מה היה
העונש של משה רבנו בגלל שנתעצל? לא נתעצל, היה עצלן. במקום לעשות את המעשה שעשה פנחס בבחינה כנגדו, הוא היה נקרא מתעצל, לא נודע מקום קבורתו עד היום הזה. זאת אומרת, גם מי שמוכן לשליחות מסוימת ויש לו את הכוחות, אם מתרפא, מפסיד את השליחות ואיש אחר יכהנה, כמו במקרה הזה שפנחס לקח את מה שהיה צריך לעשות משה. וגם מי שלא היה מוכן לדבר הזה, כיוון שהוא היה מזומן לדבר הזה מצד הפנימיות שלו, זכה וקיבל את מה שלכאורה לא היה מוטל עליו. יש בזה לימוד מוסר בשבילנו להתעורר. כל אחד נצל את הזמן והכוחות שנותנים לו. החיים האלה הם זמניים, נתנו לנו זמן ונתנו לנו כוחות מסוימים, ואנחנו גם לא יודעים שיש לנו כוחות יותר ממה שאנחנו חושבים. רק בעיתות לחץ אז אנחנו פתאום גלים שיש לנו כוחות אדירים, או כשמישהו עושק אותנו, וואי איזה כוחות יש לנו. וכן על זה הדרך, אדם צריך לנצל את זה, כי יש מעשים שנועדים עבורו ובעצלותו ומפסידם. מי שמצרף עצמו למאורע שהוא חייב להיות, מן השמיים מעניקים לו כוחות חדשים כדי שיוכל לעשותם, לא להפסיד את זה. עכשיו נגיע לנקודה. ראויה הייתה פרשת שופטים, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיים, לאמר על ידי משה רבנו. אבל עמד יתרו וזכה בה. שבוע שעבר כל אחד בעולם שאל, איזה פרשה אנחנו? כולם אמרו, יתרו, יתרו. מה הפרשה הבאה? יתרו, יתרו. איזה פרשה היינו? יתרו, יתרו. כל העולם מדברים, יתרו, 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 יתרו. אין פרשה משה רבנו. יש פרשה יתרו. מי זה יתרו? יתרו היה כהן און. הוא היה כומר לעבודה זרה. הוא עבד עבודה זרה, ראה שאין בה ממש, בישר בה, בעט בה, ניסה אחרת. ניסה חרטה ברטה, בעט בה. ניסה עוד אחת, קשקוש בגרוש. ניסה עוד אחת, ניסה עוד אחת. ניסה כל עבודה זרה שבעולם, ראה שאין בהם ממש, עזב אותם. מבחינה פנימית שלו הוא היה אדם אמיתי, רק הוא לא הכיר את האמת, והוא ניסה כל דבר מה שהיה מצוי. אבל זה בן אדם שטעה, טעה כל הזמן, לא רק טעה, גם טעה, כי הוא היה כומר לעבודה זרה והיו לו הרבה חסידים. אז כל תקופה הוא היה מחליף עבודה זרה, מן הסתם מוכרים עוד פעם עכשיו עבודה זרה חדשה. יכול להיות שחשבו שהוא סוחר, כל פעם מחליף בשביל למכור יותר. אבל אדם שטעה והטעה כל הזמן, בא למשה רבנו שלא טעה ושנמחר על ידי האלוקים לתת תורה לעולם, ונותן לו עצות. אתם תארים לכם? אחד שכל החיים שלו טעה. בואו נתן לכם דוגמה, סתם, זה בכלל לא השוואה, אבל דוגמה. טומי לפיד, שכל ימיו טעה וטעה, ופתאום הוא מגיע על הרב עובדיה יוסף או הרב אלישיב, והוא נותן להם עצה בתורה. אומר, תשמע לי, אני אתן לך עצה, אם תשמע לי תחזיק מעמד, אם לא אתה נבול תיבול. וואי וואי, וואי וואי. מנכ״ל יד ושם, לא צחוק. לא, עכשיו סליחה, אחר כך. אחר כך, אחר כך, אחר כך. אחר כך, זאת אומרת. זאת אומרת. לא שייך לקבל עצה מאדם כזה לכאורה. אבל הרמב״ם כבר אמר, קבל את האמת ממי שאמרה. אפילו אם ילד קטן אמר לך, אפילו גוי אמר לך, את האמת, קבל ממי שאמרה. והענב מכל האדם, משה רבנו,
שומע את יתרו עד הסוף, ויעש ככל אשר אמר. לא שינה כלום. בדרך כלל בני אדם שומעים עצה, אומרים, אתה צודק, אתה יודע מה אני אעשה, אבל אתה יודע מה, נעשה שינוי קטן ככה וככה, משהו צריך לעשות מעצמו. אבל לעשות בדיוק מה שאמר, זה עוד מעלה. ומשה רבנו שומע לו ונרשמת פרשה שלמה בתורה על שם יתרו. עכשיו בואו נבין, מה היה הכוח של יתרו? ראויה הייתה לאמר פרשת שופטים על ידי משה, אלא שעמד יתרו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא העלים ממשה רבנו את הפרשה שהייתה ראויה לאמר על ידו בגלל יתרו. במה זכה יתרו? כיוון שהשם ראה את התרוממות הנפש שלו. את התרוממות הנפש שלו. איך בן אדם כזה עוזב את המשרה והשררה שלו. שר גדול הוא היה במקומו, כהן און. עוזב את הכל. עוזב את הביטוח לאומי. עוזב את התקציבים. עוזב את החבר'ה. עוזב את החסידים. והולך למדבר. מדבר. צייה. צחיח, אין בו כלום. והוא הולך למדבר. הולך למדבר, והוא לא יודע לקראת מה, אבל בגלל מה הוא הולך למדבר, מהי הנקודת ההתרוממות הגדולה שלו, של יתרו? וישמע יתרו. וישמע, זה הסוד. זה הסוד של יתרו. וישמע. איזה סוד זה? כולם יושבים פה, שומעים. באינטרנט עכשיו כולם מסתכלים, שומעים. איזה סוד זה וישמע? כתוב, שמעו עמים ירגזון. גם הם שמעו מה ששמע יתרו. חיל אחז, יושבי פלשת. נמוגו, כל יושבי חנן. טיפול עליהם עם מטה ופעד. נו, אז כולם שמעו. יותר מזה. כתוב במדרשים, שכל העולם ששמעו את העולם מזדעזע מעמד הר סיני, את העולם כשיש קריאת ים סוף, אמרו כולם, מי כמוך באלים השם? מי כמוך באלים השם? היה להם התלהבות. מה, הקדוש ברוך הוא היכה את המצרים, את המעצמת על, היכה אותם, מחק אותם מהמפה, את כל הפסילים שלהם שרף. כל העולם תמה, התלהבו. מה נשאר מזה? גורנישט מתגורנישט. יש הרבה אנשים מתלהבים. מה זה להתלהב? להתלהב זה כמו להבה של אש. כשמדליקים את הגפרור, עולה למעלה, אחר כך יורד לגובה האמיתי. זהו, זה התלהבות, להב. לב שעולה, התלהבות. אתה שומע אנשים, יו! מתלהבים. יו! יורדים. יתרו לא התלהב. יתרו התפעל. מה זה התפעל? חושבים גם כן שהתפעל זה גם כן יו! לא, זה לא התפעל. זה התלהב. התפעל זה נהיה פעול. על ידי השמיעה שהוא שמע, הוא עשה פעולות, הוא התפעל, זה שינה אותו, הוא לא נשאר באותו מצב, הוא התפעל. יתרו שמע ובא. לא שמע ונשאר, שמע ובא למדבר. כוח ההתרוממות הזאת, הוויתור על הכל בשביל לבוא, אצל הקדוש ברוך הוא, הוויתור הזה בהתרוממות, של מי? של מי שטעה והטעה, מי שהיה עובד עבודה זרה, כל עבודה זרה, אדם שחטא והחטיא את הרבים, אדם כזה שהתרומם מכוח השמיעה וקם ועזב הכל ובא, הקדוש ברוך הוא מעלים, מעלים ממשה רבנו את הפרשה של שופטים ונותן אותה ליתרו.
לא יאומן כי יסופר. בדור הזה, ברוך השם, יש הרבה יהודים שהתפעלו, ששמעו וחזרו בתשובה. מיליון בעלי תשובה. לא יאומן כי יסופר. מיליון. זאת אומרת, המצב הוא כזה טוב בדור הזה, שהשמיעה היא לא מסוג השמיעה של דורות קודמים. ואנשים היום מקלטת חוזרים בתשובה, מדיסק, מדיסק חוזרים בתשובה. אספר לכם אחד מני אלפי סיפורים שילמד מה זה הכוח של תשובה, מה זה כוח של שמיעה. יהודי בלוס אנג'לס, בחור צעיר יחסית, יש לו עסק גדול מאוד, יש בארצות הברית מה שקרוי אצלנו קניון, שם זה נקרא מול, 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 משהו גדול. קניון אצלנו זה משהו קטן, חדרון אצלם. יש לו עסק מוצרי ים המלח ב-20 מולים בלוס אנג'לס. יש לו 20 מוכרים ישראלים שבאים מהארץ, עוברים אצלו קורס למחירות, וכשהוא מקבל אותם הוא נותן להם כמה גויים שיעבדו איתם, וככה הוא חולש על 20 מולים במוצרי ים המלח. אתם יודעים מה יש שם, בוץ ומלח וקשקושים, וכולם קונים. אם מוכרים אוויר של ירושלים בקופסאות סרדינים, אז בוץ אין בעיה למכור גם כן. רק על הקופסאות של האוויר מירושלים כתוב שאין אחריות. אם אתה פותח, לא אחראים על התוכן, כי הוא משתחרר, צריך להשאיר את זה סגור. בקיצור, 20 חנויות גדולות כאלה של המוצרים האלה. יש לו אח שהגיע לביקור בלוס אנג'לס, מה לעשות, האח הזה הציץ ונפגע, היה בהרצאות שלי וחזר בתשובה. כשהוא הלך לוס אנג'לס, הוא הצטייד בקלטות. הגיע לשם, מרגע שהוא נחת, התחיל ללחוץ על אחיו שישמע, שישמע, שיראה שזה. אח שלו לא רצה שום דבר לשמוע. אז מה, אתה באת עכשיו לזה? בוא, אקח אותך לטייל, אקח אותך זה, בוא, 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 בוא. לפני שהוא נוסע בחזרה, אז האח הזה מישראל אומר לאחיו בלוס אנג'לס, תשמע, אני הסתובבתי, עשיתי מה שאתה רוצה. עכשיו אני מבקש ממך בקשה. אתה רואה את הקלטת הזאת? זה קלטת? טייפ? את זה אני רוצה שתשמע. תכניס אותה באוטו עכשיו. אתה נוסע לעיר, יש לך 3/4 שעה, תשמע אותה, זה הכל מה שאני מבקש. אחר כך תזרוק אותה, אבל תשמע אותה. אמר לו אחיו, אתה יודע מה? בסדר. שם את הקלטת, נוסע, כשהוא מתחיל לנסוע, מקבל טלפון, מדבר, מקשקש, ואחרי כמה 20 דקות נגיד, סוגר, פתאום הוא שומע אותי אומר איזה משפט, שהמשפט הזה נתנו להאזין, והוא נגרר, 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 נגרר בשמיעה, הגיע כבר למקום, יש לו פגישת עסקים, הוא עוצר, ממשיך לשמוע, לא זז. נגמר את הקלטת, הוא שומע, עד כאן חלק א', ההמשך בחלק ב', אין לו חלק ב', ואמצע המתח. ישר טלפון לאחיו, מה אתה עושה? איך השארת אותי ככה? אני רוצה לדעת מה ההמשך. הוא אומר לו, מה אני אעשה? זה מה שהיה לי. אמר לו, אני מבקש ממך, אתה שולח לי מיד את הקלטת הזאת overnight, טיסת לילה עכשיו, טיק טק, אני רוצה את זה עכשיו.
ההוא שלח לו, לא רק את זה, עוד ככה פקטים של מיני סמינר וידאויים, שלח לאח שלו. הוא מספר היהודי הזה, שלושה ימים, הוא שכב בסלון על הרצפה, מול המסך, סיגריות, קפה, ומסתכל. אחרי שהוא עייף, נרדם על הקרית. מתעורר, צחצח שיניים, חוזר לאותה פוזה. שלושה ימים, הוא אומר, לא יכול להפסיק. אחרי שלושה ימים, הוא אומר, כל הפיוזים הסתובבו. הוא קם, לא יודע מה לעשות עם עצמו. ברור לו שזה אמת לאמיתה. ברור לו שהוא טעה כל ימי חייו. ברור לו שהוא צחק על מי שלא טעה. וברור לו שהוא לא יכול להמשיך לעבוד בשבת. עכשיו יש לו בעיה. 20 עסקים גדולים כאלה, להפסיק בשבת, זה לקפח את הפרנסה, כי עיקר הכסף זה בשבת. כי ביום ראשון אצל הגויים, סגור. ועוד בעיה יש לו. יש לו זיכיון במולים האלה, ובזיכיון כתוב שהוא חייב לפתוח בשבת. אם לא יכול להפסיד את הזיכיון, מה עושה? יש לו עוד בעיה. יש לו 20 עובדים שרוצים כסף של שבת. מה הוא עושה? הוא מחליט, יהיה מה שלא יהיה, לא עובדים בשבת. הוא מודיע ל-20 עובדים שמהשבת הקרובה הם לא עובדים. נהיה מרד קטן. מה זה לא עובדים? אנחנו רוצים לעבוד. אתה אל תעבוד, אנחנו לא עבוד. אנחנו לא דתיים. אנחנו, מה אתה רוצה מאיתנו? אמר להם, לא. אני משלם לכם, כאילו אתם עובדים. אבל אתם עושים שבת איתי. 20 עובדים אצלו בדירה, ביחד עושים שבת. מבקש מאח שלו שישלח לו שירונים של שבת, סידורים, מה לא, נהיה בית כנסת. כל שבת, ככה. לא מדברים איתו בכלל מהמולים, מילה לא מדברים איתו. איך נודע לי הסיפור הזה? אני מקבל טלפון מהרב בחרך, בישיבת מונסי, בארצות הברית, שאומר לי, תשמע, יש לי בעיה. אחד מהחוזרים בתשובה שלך הגיע לפה, והבן אדם נמצא פה שבועיים, והוא אומר שהוא לא נשאר יותר. הוא חייב להחזיר את עם ישראל בתשובה. מי זה? ואז הוא מספר לי את כל הסיפור הזה, שזה הבחור הזה. תביא לי אותו לדבר. אני שומע את הבן אדם, משהו ממולח, יודע לדבר, רהוט, משהו מדהים. משהו. מה קרה? איך קרה? מתחיל להריץ לי את הסיפורים. בין לבין הוא מספר לי קטע מדהים. הוא אומר, אני לא בוחר סתם חבר'ה, זה רק חבר'ה מהשמאל כאלה, מרצניקים, שקפיים עגולות, שהם באים לפה והם אחראים כאן לשמור על הביזנס. אבל אני מתנה איתם לפני שמגיעים מהארץ, שכל זה בתנאי שהם עוברים אצלי קורס למחירה. אם הם מצליחים בקורס, אז הם מתקבלים לעבודה. אם לא, הם מקבלים את הכרטיס חזרה ולהתראות. אומר, הגיע אחד כזה, משהו, צפונבוני, אמר לו, תשמע, אתה רוצה להתקבל? אני אכניס אותך לחדר, אני אתן לך קלטת לשמוע, אתה תשמע אותה עד הסוף, אם אתה תבין את החומר, ותוכל למכור כמוהו, התקבלת לעבודה. הוא אמר, בסדר. הכניס אותו לחדר, סגר את הדלת, הוא שם את הקלטת, פתאום הוא שומע רב מדבר. אז הוא צועק לו, הלו, זה דתיים! מה זה? אז הוא אומר לו, זה לא דתיים, זה קורס בשיווק.
אתה תשמע את זה עד הסוף. הבן אדם שמע את כל הקלטת, דוחק לדלת, פותח לו, אומר לו, תגיד, יש אלוקים או אין אלוקים? אמר, יש, יש. אמר לו, אתה יכול להוכיח לי שיש אלוקים? אמר לו, בורא, נברא, מקביל, מוגבל. אמר לו, התקבלת לעבודה. זאת אומרת, בן אדם משמיעה של קלטת אחת, חצי קלטת, לא קלטת שלמה, התהפך עד כדי כך. שכנעתי אותו בטלפון שאי אפשר להחזיר את עם ישראל בתשובה אחרי שבועיים, וצריך לשבת ללמוד לפחות שנתיים בישיבה. היהודי נשאר בישיבה, לא חזר לעסקים, וניהל את העסק ממונסי עד לוס אנג'לס בפלאפון. בין סדר לימוד בבוקר עד הצהריים, בהפסקה, הוא מנווט את הכל ואומר להם מה לעשות. מגיע הזמן להיכנס לסדר ב', מנתק פלאפונים, נכנס לשיעורים, ואחר כך, לפני סדר ג', עוד מתקשר, ככה הוא מנהל את העסק שלוש שנים. היהודי התחתן לפני זמן קצר, וברוך השם הקים בית לתפארה, והוא לומד תורה. זה וישמע, וישמע, וישמע. שמעו ותחי נפשכם. אומר המדרש, אדם נופל מראש הגג, נשברים לו כל האיברים. הולך לרופא, שם לו תחבושת פה, פה, גבס שם, זה צילומים, רנטגן, בלגן. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אני איניכן. אדם חוטא בכל איבריו, נתתי בו איבר אחד, קוראים לו אוזן, ואם הוא שומע את דבריי, אני מחלים לו את כל איבריו. שמעו ותחי נפשכם, רוחנית ופיזית. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו איבר יקר מאוד, קוראים לו אוזן, אבל אם יודעים להשתמש איתה, אם יודעים לקחת את השמיעה לתוך הלב, השטרף של הבן אדם הזה. אבל אם רק שומעים מכאן ומוציאים משם, אם זה רק נשאר בתת מודע, אם רק מתלהבים, זה לא עוזר שום דבר. יש לנו את הרפואה לכל דבר. ויומר, אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. אני אומר לך, אני הרופא שלך, אני מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. אני אומר לך, אם שמוע תשמע, הכל תלוי בשמיעה באוזן. מה עושים כששומעים ולאחר השמיעה? שמעו עמים, ירגזו, אבל זה לא עזר שום דבר, הם לא השתנו. נבוכדנצר שמע, ראה, נוכח שיש אלוקים, הוא לא חזר בתשובה, הוא לא התגייר. הרבה שמעו. פרעו שמע, קיבל חלע ועוד אחת מכה ועוד חבטה ועוד מכה, שמע, צעק, השם הצדיק, אני מעם ירשעים, מה לא עשה? אבל הוא לא השתנה, לא השתנה. זאת אומרת, אדם יכול לשמוע ולהישאר אותו דבר. ויש אדם שיכול להיות הכי רחוק בעולם, שאף אחד לא חולם שיש לו סיכוי, אבל אם האוזן הזאת תפעל כפי שהיא צריכה, הוא הרוויח את כל העולמות, עולם הזה ועולם הבא. אוזן. אוזן. שומעת, תוכחת מוסר, בקרב חכמים תלין. האוזן הזאת יש לה כוח אדיר. השטרף של מי ששומע על השם יתברך. השרב של מי שהולך בדרכיו.
ואני אגיד לכם דבר אחד, יהודים יקרים, אני זכיתי ברוך השם לשוב בתשובה שלמה. אני לא שמעתי ממישהו משהו. אם אני הייתי שומע את אמנון יצחק, בטוח שהייתי חוזר בתשובה, אבל לא שמעתי אותו. אני קראתי ספר, ובספר היה כתוב כמה דברים בקיצור שולחן ערוך, שזה היה מספיק לי. זה היה שמיעה גדולה מאוד בשבילי. אבל אחרי שהבנתי מה שהבנתי, החלטתי שאם אני אלמד ואקרא ואתלהב ולא אתפעל, זה לא שווה שום דבר, כי אני אתרגל בסוף לדברים, אני אדע את האמת, אבל היא כבר לא תדבר אליי, כי אני יודע מה אתה מספר לי, מה זה חדש? אני מכיר את זה. תשאל אנשים, יודעים דברים, אתה אומר לו משהו, בטח. אני דיברתי על זה בעצמי לפני כמה ימים. ומה אתה עושה עם זה? שום דבר. אני החלטתי שאני לומד קיצור שולחן ערוך, קיצור שולחן ערוך, ומקיים את מה שכתוב בו. אז החלטתי שאני לומד כל יום סימן ומקיים. לומד סימן ומקיים. לומד סימן, סימן זה יש בו כמה הלכות, ומקיים. זה נקרא שמו. אתה לומד עכשיו משהו, אתה קם מהספר, ואתה הולך לקיים את מה שלמדת. אבל אם בן אדם בא לשמוע רק בשביל להנות, להעביר את הזמן, לרכוש ידע, זה באוניברסיטה. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. אצל הקדוש ברוך הוא זה לשמוע על מנת ללמוד, על מנת לעשות. אין דבר כזה שמיעה סתם. זה לא לשמוע מוזיקה. זה לשמוע על מנת לקיים. שמעו ותחי נפשכם. אתם יודעים מה זה? סוד גדול. שמיעה באוזן ואפשר לחיות. אני אראה לכם סרט קצר של יהודי ששמע, הוא לא רצה לשמוע, אבל לא הייתה לו ברירה, הוא שמע. הוא הגיע אליי כשהוא חולה במחלת הסרטן, ואמרו לו שיש לו רק עוד שבוע ימים לחיות. זאת אומרת, עוד שבוע ימים לחיות, אתה לא מספיק אפילו מה לחשוב, מה עושים, מה קודם. הראיתם את זה? כמה ראו? די. כמה לא ראו? פחות או יותר אותו דבר. לא צריך, לא צריך. רוצים לראות? לא, אז תצעקו שאני אראה. ואלה שלא רוצים, נו? אלה שרוצים יותר חזקים. אז ככה, היהודי הזה בא אליי שבוע לפני. שבוע לפני. תארו לכם יהודי כזה בא לרופא, אומר לו, תשמע, אתה אמרו לי שאתה מומחה, מומחה גדול. אמרו לי שיש לי עוד שבוע, מה אתה יכול לעשות בשבילי? אם הרופא דתי יגיד לו, אני אגיד עליך קדיש. ואם הוא חילוני, מה הוא יגיד לו? יגיד לו, אין מה לעשות. אני יכול לתת לך מקסימום מורפיום. מה אני יכול לעשות? בא אליי היהודי, ראיתי אותו פחד פחדים. כמו שלד שיצא מהקבר. בן אדם שהיה 110 קילו, 47 קילו. שלושה חודשים הוא רק פולט כל משהו, הגוף שלו לא מקבל בכלל את המזון. והוא הולך ודועך, ככה. שבוע אמרו לו. עיניים שקועות, לחיים בולטות, משהו מפחיד. אני הייתי בדרך להיות סנדק, הוא עוצר אותי, ואומר לי, תשמע, זה וזה אמרו לי. מה אתה אומר? מה אפשר לעשות? אמרתי לו, אתה שומר תורה ומצוות? אמר לי, לא, אני חילוני גמור.
מה זה לא תשמע, אני הולך להגיד לך דבר שאין משהו אחר. אתה חייב להיות צדיק, חוזר בתשובה, ב-100% ויותר. אתה צריך להקפיד על קלה כבחמורה. אומר לי, תראה, אני בכלל לא יודע מה לעשות. אולי תיתן לי בשלבים. אז זה לא אתה אמרת שיש עוד שבוע. מה זה בשלבים? אתה חייב הכל. אז נכון שאתה לא יודע עכשיו לעשות הכל, אבל אתה מקבל על עצמך לקיים את הכל עכשיו. ואתה מקיים מה שאתה יודע עכשיו. ומה שאתה לא יודע, אני אחבר אותך לאיזה רב שיסביר לך מה לעשות. אבל עכשיו. וגם את, אשתו הייתה שמה, חילונית, גם את חייבת לעזור בתשובה קומפלט כמוהו. למה? כי העונש הוא מקבל זה גם עלייך. הסתכלו עליי כאילו נפלתי. אני חושב שהיה להם יותר קשה לשמוע את מה שאני אומר, ממה שהוא קיבל את הבשורה שיש לו את המחלה. אמר לי, מסכים. אמרתי לו, כשמדברים מסכים, זה לא בשביל שאני אתן לך את הברכה. אתה תראה, היא לא תועיל. היא לא תועיל. רק אם אתה מתכוון ב-100% לעשות. אמר לי, מסכים. נתתי לו ברכה. נתתי לו את הטלפון של מי שצריך. שלום, נכנסתי. לא שמעתי ממנו. אחרי 3 חודשים, שמעתי שהבן אדם התחיל להתפתח מחדש, התחיל להבריא, התחיל לאכול. דברים מתאימים. בא לו עוד פעם שהייתי בסנדק באיזשהו מקום בירושלים. ראיתי, הודה, ברך, הכל, אבל עדיין זה לא היה כל כך פשוט. אחר כך התגלה אצלו עוד פעם משהו. היה לו ניסיון גדול. ועם תפילות, ברכות, לימוד תורה, הוא לא זז מלימוד התורה, לימוד תורה והכל, הבן אדם הזה התרפא טוטלית. מה היום הוא עושה? מה היום הוא עושה? תכף תראו. שנה מדריך חדר כושר. הייתי קרוב ל-110 קילו. הייתי מר ישראל לשעבר, שנת 86-85, והייתי בן אדם שפחדו ממני מכל ירושלים. חצי ירושלים מכירה אותי. הייתי בן אדם מפלצת מהלכת, גדול מאוד מבחינה פיזית, וגם גדול מאוד מבחינה גאוותנית, אף למעלה. הרבה גאווה הייתה לי. הייתי נשוי לפני זה עם 4 ילדים. התגרשתי, התחתנתי עם בחורה צעירה, אישה נפלאה, ואחרי 2 שנים שהייתי נשוי לה הרגשתי שכואב לי משהו בגוף ולא ידעתי מה כואב לי. התחתנתי עם מדריך כושר מפורסם מאוד בירושלים. אין אדם שמתעסק בתחום הזה ולא מכיר אותו, שם דבר פה. ובאמת היינו, חיינו 2 שנים כמו היה נהדר והכל היה טוב ויפה. ניסים באותה תקופה הרגיש לא טוב בכלל, והוא התחיל להרגיש כל מיני כאבים בזנב התחתון, בעצם הזנב בגב, והוא טען שיש לו כל מיני, הוא חשב בהתחלה שזה דחורים, וחשב שזה פיסורה, והשגנו כל מיני משחות מבתי מרקחת, וכל הזמן הייתי מטפלת לו במסירות נפש בנושא. ואני רואה שבן אדם את כל המשחות כבר קניתי, וכבר עוברת 50% כמעט. ואני אומרת לניסים, בוא נלך לרופא, יש לך דימומים, בוא נלך לרופא. בן אדם כואבת לשן, הולך לרופא, כואב הראש, הולכים לרופא. הוא לא היה מוכן בשום אופן. אני מדברת על בן אדם 100 קילו שרירים, גופיות, טייצים, האגו שלו בשמיים, בן אדם שאני ורופא, ועוד להראות את האזור הזה לרופא, כאילו אין מצב, תשכחי מזה. זה היה 50%, אני מדברת על מצב שאני כבר בהיריון, 6 חודשים, הריון מתקדם.
וזה כבר היה בלתי נסבל. הוא פשוט היה נוהג עם חצי גוף למעלה, כי הוא לא יכל כבר לשבת. הוא לא יכל לאכול. הוא היה נראה רע מאוד. צבע שלו הפך צהבהב. מי שלא ראה את זה לא יבין. זה היה פשוט קטסטרופה. זה היה גבייה. פשוט גבייה מהלכת. אני קמתי ב-4 לפנות בוקר. פשוט הלך 20,000 פעם לשירותים. הולך וחוזר, הולך וחוזר מכאבים. בפעם ה-30 אני פשוט החלטתי שבאותו לילה לא משתפתי איתו פעולה, שאני לא עוזרת לו ולא לא מטפלת בו ולא נתת לו לא כדורים ולא נרות. קמתי ב-4 לפנות בוקר ואמרתי לו, תקשיב, אני אוהבת אותך ואתה יקר לי, אבל לא רופא, אז יש רבנות, אחד מהשתיים תחליט. אני ככה לראות אותך לא מסוגל. בסופו של דבר הלכתי, גילו לי מחלה שהרופא היה בהלם, הוא אמר לי, אתה לא יודע איך אתה חי. יש לך סרטן בגודל 15 סנטימטר במעי, 4 גרורות בכבד, אתה צריך למות, אתה גבר. אמרתי לו, כן, אתה יכול לקבל את מה שאני יכול להגיד לך, אבל אוקיי, אתה לא תחיה הרבה זמן, שבוע שבועיים, יש לך אפס סיכויים. אמרתי, סליחה, התמוטטתי, האישה שלי התמוטטה, כל המשפחה התאספה, ובאנו הביתה. באתי הביתה, קראתי, עוד לא לעכל את זה, התחלתי לבכות. ומאותו רגע, חרב על העולם. אז אמר לי, תשמעי, יש לבעלך גידול סרטני. וכששמעתי את המילה הזאת, לא יכולתי. אני מגיל קטן מפחדת מהמחלה הזאת, זה משהו ש... לא יודעת, זה משהו שאי אפשר, אני לא יכולה לתאר אותו במילים, את הפחד מהעם. פחד, זה פשוט פחד. אמרתי לו, אבל אתה לא יודע, אתה לקחת ביופסיה לפני יומיים, וביופסיה זה אמר לי, תשמעי, אני עובד הרבה, אני מכיר את הריח, את הצבע, יש לו גידול סרטני. ולא רק שיש לו גידול סרטני, יש לו 15 סנטימטר גידול. אני לא יודע אם הוא יחזיק. ואשתו התקשרה אליי, במקרה הייתי חולה. וסיפרה לי מה שיש לו, שגילו לו גידול. אני הייתי בהיסטריה, רצתי לשטראוס לראות מה מצבו. כמובן שהזקתי גם את אמא שלי וסבא שלי ודודות שלי, הזקתי ככה את כולם כדי להיות איתו. הוא היה מטושטש לגמרי, לא מבין מה נפל עליו, מאיפה הנחיתו עליו מחלה כזאת. אני רגילה לראות את אבא שלי שרירי, כמו שאתם רואים בתמונות, אבא חזק, שמאוד אוהב את הגוף שלו, את החיים שלו. ופתאום ראיתי שבר כלי. לא האמנתי שאבא שלי יכול להיות כזה שברירי. תוך משקל של 100 קילו שרירים, ירדתי תוך חודשיים וחצי ל-47 קילו, תת משקל. ירדתי 53 קילו, הגוף התמוטט לי. לא יכלתי לאכול, לא שסרבתי לאכול, לא יכולתי לאכול. זו מחלה קשה וערובה. אני לא מאחל אותה לאף אדם על האדם, לאף אדם. הסתכלתי לשמיים ואמרתי, כאילו, למה? למה? כאילו, כל כך חיכיתי להיריון וללידה ו... למה? כאילו, זהו, הייתי בטוחה שאנחנו באים, עושים את הבדיקה, גומרים עם הסיפור וזהו. ופתאום, המחלה הרועה הזאת, נכנסת אליך הביתה. היא שלחה אותנו הביתה ואמרה לנו, תשמע ניסים, אני נותנת לך 3 שבועות לעלות במשקל כדי לחשוב אם אפשר להתחיל לתת לך איזשהו טיפול בשביל להאריך את החיים שלך משהו כמו כמה חודשים. אין מה לדבר על ניתוח, אין אפשרות בכלל לנתח את המקום. הגידול מאוד גדול, הוא דבוק לאיברים פנימיים, הוא יכול ליצור דימומים במהלך ניתוח. אין אפשרות, אין סיכוי לנתח את המקום. הייתי במצב אנוש. אני שכבתי במיטה, אנשים, הרווחים שלו באים, יושבים 2 דקות, לא יכולים לראות אותי ונעלמים. מאות חברים ירושלמים, כי אני הייתי מדריך כושר בחילוניות שלי. ומאות חברים, אלפים, הייתה פה עלייה לרגל, היו רואים, היו בוכים. כי אמרו שהוא צריך למות. והמשפחה הכינה קבר, אמרו, זהו, זה גמור. רופאים לא נתנו לי סיכוי, אמרו, אפס סיכויים. ולא התחלתי עם שום טיפול ועם שום דבר, כי לא הסכימו לתת לי טיפולים. אמרו שאני חצי בן אדם, אי אפשר לתת טיפול חצי בן אדם, אם הוא לא יעלה במשקל. ובחו לי המשפחה, ואשתי בכתה לי, והילדים בכו, וכולם אמרו שאני אוכל, ואמרת, אני לא יכול לאכול. אין לך תיאבון, אתה לא יכול לאכול, אתה במצב של חוסר אונים, אתה לא יכול לאכול, אתה רוצה להשמין שיתנו לך טיפולים ממש, אתה לא יכול, אתה לא עומד בזה. פשוט ישבתי ודיברתי עם בורא עולם, אמרתי, אתה לא יכול לעשות לי את זה, אני בחורה צעירה, עוד התחלתי את החיים שלי, יש לי תינוקת, תן לי לפחות רק לראות אותה, משהו. ובאמת, אני פשוט הייתי יושבת וזהו, זהו, כאילו מקבלת את זה, מקבלת את זה שזהו, שככה זה המצב, והבעל שלי פשוט הולך לי.
ואני הייתי רואה אותו, נגמר לי בין הידיים. הוא היה יושב, הוא לא היה מדבר איתי, הוא לא היה אוכל. היו לי מלחמות איתו על האוכל, תאכל, תשתה. את התרופות שלו הוא בכלל לא רצה לקחת. ולטיפולים לא רצה בהתחלה בכלל לקחת. והכל היה מלחמות, והייתי פשוט נלחמת בו. וראיתי שאני מדבר בכלל. וכל יום, כל יום, כל בוקר שהייתי קמה ורואה אותו לידי, הייתי אומרת תודה לחיים, תודה שהוא איתי, תודה שהוא חי, תודה, פשוט תודה. תודה שהנה עוד בוקר, הנה עוד לילה, הנה... כל בוקר הייתי, מי היה ישן בכלל? הייתי כל חמש דקות מקשיבה לראות אם הוא נושם, אם הוא בסדר. דבר ראשון שעלה לי בראש זה, וואו, עוד לא סיפרתי לאבא בכלל שאני רוצה להתחתן. איך אני עכשיו בכלל יכולה לחשוב על חתונה? עוד שלושה חודשים החתונה, ו... לא יודעת אם אני אצטרך לבטל את הכל ולחכות עוד שנה, וכבר הכנתי לעצמי בראש כל הזמן איך הוא הולך. ואז באתי לניסי, אמרתי לו, ניסי, תשמע, לא נותנים לך סיכוי. אין לך הרבה לחיות. אני אוהבת אותך, את האבא של הילדה שלי, אתה אפילו לא ראית אותה. תעשה משהו. אמרה לי האישה שלי, תראה, כל הרופאים לא נותנים לך סיכוי. ואני רוצה ללכת לסיכוי לכיוון של הקדוש ברוך הוא, דרך רבנים מסוימים. אמרתי, אני לא מעוניין בזה, אני אדם מאוד חילוני. אני לא מאמין בדברים האלה. אמר לי, מה זה אתה לא מאמין? אנחנו יהודים, בוא נלך, זה, איך אומרים, בציפורליים, הצ'אנס האחרון שלנו, בוא נלך. אמרתי, אני מסכים, טוב, הסכמתי. שלפתי את אחת הקלטות של אמנון יצחק מהספרייה, קדושה הקלטות שלו, והתקשרתי, פשוט התקשרתי לארגון שלך, סיפרתי את הסיפור, נורא נסערת, הייתי ממש היסטרית. הגעתי לכבוד הרב אמנון יצחק, כבוד הרב ראה אותו, הוא נבהל. הוא חושב שאני נרקומן או משהו כזה, הסתכל עליי במבט, שהוא לא הבין מה זה, עד חצי אדם בא מולו. מה הוא רוצה ממני? הכבוד הרב הזה הוא דבר, הוא משה רבנו של ימינו, חבל על הזמן של כולם. ובזכותו אני חזרתי בתשובה מלאה, כי הוא בא ובירך אותי, ואמר לי, קלה כקשה אני דורש ממך, ותתחבר לקדוש ברוך הוא כמה שאתה יכול. מאז שהתחברתי לקדוש ברוך הוא, כל אינפוזיה ששמו לי, כל מחל ששמו לי, לא קיבלתי את זה. התחברתי לה עם אינפוזיה אחת, ואני כל כך שמח ומאושר, ואין כמוני. המשפחה, כולם, חברים, לא האמינו שאני קם על רגליים. כולם ראשי עמוד, תכנו כבר קבר. לא האמינו. ופתאום אני בעצמי, אמרתי, תראה מה זה גדולה של הקדוש ברוך הוא. יומיים אחרי זה ביקשתי מאשה שלי לאכול, היא לא האמינה. היא קיבלה הלם. לאכול? אתה רוצה לאכול? אמרתי, כן. הרגשתי פתאום צורך לאכול, זה לא סירוב לרב, אבל פתאום הרגשתי צורך לאכול, רוצה בשר, רוצה לאכול. הרגשתי שאני מתחיל לחיות עם כל המחלה הכבדה עליי. בשבוע הראשון עליתי 4 קילו. בשבוע אחד 4 קילו. אחרי זה עוד שבוע עוד 4 קילו. הרופאים היו בהלם שאני מתחיל לעלות. איך קרה שהוא התחיל לעלות את זה? אפשר לתת אולי טיפול או שתיים, להתחיל לראות איך זה עובד. ואז נתנו לי כימיותרפיה בהתחלה. הוא קיבל סדרה של הקרנות, 25 הקרנות רצופות, 10 טיפולים כימיותרפיים. מדובר על 3 ימים כל טיפול. 3 ימים רצופים שבהם הוא מושבת לחלוטין, לא יכול לתפקד, לא יכול לאכול. שבוע כזה מאוד מטורף, שבוע אחרי זה הוא מתחיל להתאושש, שוב טיפול. עד שהוא כבר ככה מגיע לשבת, שוב טיפול. אבל סליחה, אני אפילו לך, מאז התשובה שלי, הכל השתנה. שום כאב, שום בטוח. אנשים היו עמומים. קודם כל אמר הקדוש ברוך הוא, יום אחד צפנו מהדסה, הוא אמר, אתה יודע מה אבא שבשמיים, אני לוקח זקן. אמר לי, אכפת לך? אמרתי לו, אשריך. לקח את הזקן ואמר, אני לא אכפת לי להיות קרח, שלא היה לי שערה בגוף, את הזקן תשאיר. וככה היה. אמרו לי הרופאים הכימיותרפיה. והרופאים היו עמומים. כאילו, כל פעם שהוא מגיע, הוא היה מגיע עם יותר שיער, וזה... ירד לי הכל. זה בדיוק נוגד את התופעות של הטיפולים הכימיותרפיים, כי בטיפולים הכימיותרפיים ידוע ששערות הן נושות. והרופאה שלו הייתה אומרת, במקום להקריח אתה מסעיר, זה מצחיק. והוא לא הקיא, והוא לא שלשל. וזה הפך להיות יותר ויותר נוח. זה טיפול. וזהו, כאילו, מקבל את הטיפולים שלו. 4 חודשים חגגתי. איזה אושר, שמחה, מרגיש טוב, הולך ומתחיל לתפקד, קם ממיטת חולי. ופתאום, בום, גילו לי פתאום שיש משהו נוסף שבהתחלה אמרו שזה נקי, עשיתי, ושמחתי, וכנראה היה לי מקטרג שבדק אותי, ורצה לבדוק, ניסיון, העמיד אותי כדור ברוך הוא ניסיון, אמר לו, תן לו קצת, בוא נראה, הוא חזר עכשיו בתשובה, נתת לו טוב, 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 בוא ניתן לו קצת משהו, נראה איך הוא יגיב. ואני קצת כעסתי. שבבית חולים בסרול שקיבלתי, שפתאום הם גילו משהו ברקטום, משהו נוסף, שורש סרטני קטן. אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, מה אני עושה, שמה אני עושה את הפיוט האלה? לא יכול פתאום, כמעט, התאכזבתי כמעט. אשתי צעקה עליי ואמרה לי, ניסיון, תיזהר.
אם יש לך ניסיון, תעמוד בו. ואז אמרתי, עד יום מותי, אני עם הקדוש ברוך הוא לא מבטר. לא עושה שום דבר נגד, וממשיך להיות בדת. המשכתי, קיבלתי את הבשורה, אמרתי, אני אקבל אותה בשמחה, באהבה, ייסורים הקדוש ברוך הוא זה רק באהבה. כשהגעתי לרופא, היא הכניסה אותי לבד לחדר, ואמרה לי, קרן, תשמעי, אני רוצה לשוחח איתך לבד. הסיכוי, ניסים הגיע לנו עם 0% סיכוי, היום הוא ב-20% סיכוי לעבור את הניתוח. 20%, 80% שאנחנו פותחים את הבטן וסוגרים אותה, ושאין מה לעשות, אני נותנת לו מאותו יום שנתיים לחיות. היא אמרה שהסיכוי, שיש גם סיכוי שיקרה משהו במהלך הניתוח, היא לא יודעת להעריך, אבל יש סיכוי כזה. כמו בכל ניתוח, ואצלו קצת יותר, כי הגידול הוא בעייתי. זה היה 3 שבועות מטורפים. לא היה רב, אני חושבת שלא דיברתי איתו, מהרבנים הגדולים שלנו, באמת, אני דיברתי והתייעצתי. ואני דיברתי גם עם הקדוש ברוך הוא, בכיתי לו יום ולילה עם כל התפילות שלי, שאני אעבור את הניתוח בשלום. זה היה 8 שעות ניתוח, 8 שעות הכי ארוכות בחיים, אני חושבת שזה 8 שעות כמו 8 שנים. אנחנו נשארנו בחוץ והתפללנו לבורא עולם ועשינו שיעור בחוץ לרפואתו, ואחרי זה קראנו כולנו תהילים. ואין, את רואה את הקשר עם בורא עולם, את מדברת איתו, ואת מדברת, ואת אומרת לו, אבא שבשמה, ואת מדברת איתו כמו בן אדם רגיל. פשוט, את יודעת שהוא אבא שלך, ויש לך יראה ממנו, והוא מלך, מלך כל העולם, ושיש פה בידת הכוח לעשות הכל, ואם תהי קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו, באמת, באמת. רצון יראה ויעשה, ועד שהוא אתם ישמע, כי ככה, ויושיעם. ואת מדברת איתו, ואת אומרת לו, אבא שבשמיים, בבקשה ממך. אנחנו לא זכאים, לא לזכויות שלנו, אנחנו מבקשים מהתחינה שלי, מהרחמים שלך, בזכות הרחמים שלך תרחם עלינו, תעזור לנו, אין לנו זכאות, זכויות אין לנו, אנחנו כאלה קטנים, הרבה עבירות עשינו. אני יודעת שאני אוהב רחמן, אני יודעת שרק אתה יכול, לא הרופאים בפנים, ואתה מכוון להם את הידיים ואתה מזיז להם את זה לאיזה כיוון שרק תרצה. בבקשה ממך, תן לי סימן. הרופא של המנצח עבר בחוץ באמצע ניתוח, בן אדם באמצע ניתוח, מה אתה עושה בחוץ? אני פשוט הסתערתי ואמרתי, כאילו, קפצתי ואמרתי, מנתח, מה אתה עושה בחוץ? כאילו, דוקטור פיקרסקי, מה? הוא אמר, אל תדאגי, הכל בסדר, אנחנו רוצים את הגידול. אני... ביופסיה, נקי. ושלחו את הביופסיה בראש הנקי, ו... לא הייתה מאושר, אני לא חושבת שהיה בן אדם מאושר, ואסיר אותו, רק הקדוש ברוך הוא ממני באותו יום, זה היה פשוט מדהים. מרגישה תחושה יעית, קרובה, שהנה הוא ענה לי, גם הפעם הוא ענה לי, הוא פשוט ענה לי. ואני חייבת לו, אני חייבת את הקדוש ברוך הוא הכל. הכל, אני חייבת את החיים שלי, הוא חזיר לי את הבעל שלי במתנה. הוא נתן לי את הבעל שלי חדש, בעל חדש. ופתאום עוד לא הקלתי את המחלה שלו, וכבר מודיעים לי שזהו, שהוא כבר לא חולה. שקרה נס. תודה לאל. אני בריא, משלם, אין לי כלום לכל מה שהם סיפור. שחור זה נהיה ורוד לקדוש ברוך הוא. כי הוא נותן חיים והוא לוקח חיים. לא רופץ לבוא תגיד לי, אתה צריך למות תוך שנה, אין לך סיכויים למות. וברוך השם, הנה השנה נגמרה, ואני מאושר, ואני בן אדם בריא, ואני החיים שלי מקדיש רק לקדוש ברוך הוא. השבוע שהיינו אצל הרופאה, היא אמרה לנו, אני רוצה להגיד לכם שמדובר פה בנס רפואי. אז הוא אמר לה, זה לא נס רפואי, זה נס אלוהי. והיא אמרה לה, אתה יודע מה ניסים? נס אלוהי. כנראה שהתפילות עוזרות. רופאים עמומים מכל הסיפור שלך, עמומים. אם אני מגיעה למצב שאני מגיעה לרופא ואני אומרת לו, אני לא מעכלת, ואמר לי, גם אני רופא וגם אני לא. לא, אבל הוא גם הגיע למסקנה, והוא אמר זה מלמעלה. הוא אמר, דברים רק משמיים. אני רק רוצה באמת להגיד תודה. כל ליבי. לרב אמנון יצחק. יש לי בדל לחיים ארוכים הרב הזה, כבוד הרב הזה. מאז ועד היום אני מאושר, מעין כמוני. אנשים לא מבינים את זה. אני כחילוני 48 שנה לא האמנתי בזה. ובסוף אתה מוצא איזה תרופה, שזה קוראים לו אבא של השמיים. זו התרופה הכי טובה לכל עם ישראל, שעם ישראל צריך להבין את זה. במיוחד אנשים חילוניים כמוני וכל החילונים שנמצאים, שהם חושבים שהכל מובן מאליו. ריבונו של עולם, תסתכלו לשמיים, תראו שיש לנו אבא. תנו לו טיפה, תקבלו הרבה. אז זה הקטע הכי קשה שהיה לי שעברתי אותו, והיום אני אדם מאושר מהם כמוני. עצם חזרתי בתשובה, ואני גאה שאשתי, ואני שמח שאני עובד על החיים ארוכים, שדחפה אותי לכיוון הדת, והיום אני שיא האושר. ואני מאחל לכל עם ישראל ולכל החילונים במיוחד, שיבינו שלא יחכו למכה כמו שאני קיבלתי, שהייתי על סף מוות, שמעכשיו יחזרו לאבא בשמיים, שלא רק יבקשו, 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 שיתנו לו קצת. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת.
וזה הפתגם הכי הרבה שאני אוהב אותו, צריך להתקרב אליו, וזהו. זה מה שאני מספר על עצמי. היום אני גבר חדש, אין לי מחלה יותר, אני גאה, אני שמח, וכל חיי, עד יום מותי וזקנתי, רק הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. מה ההמשך? יש המשך, לא? אין? יש לו סרט קצר. שאלות בסוף. ובכן, רואים פה בעזרת השם יתברך שיש כוח בשמיעה להחיות את נפשו של האדם ואת גופו. אדם שכבר נמצא במצב של שבוע אחרון לחייו ויכול לשנות הכל מכוח שמיעה, אז ישועת השם כערף עין, ואין בן אדם שלא יכול להירפא. לא מזמן היינו בקריית גת, היה שם חולה, והיהודי הזה הגיע לשם, עשו לו בדיקות, הוא היה צריך לקבל את התשובות אחרי שהיה ברור שהמצב שלו חמור ביותר. לא נתנו לו הרבה זמן, הוא ביקש ברכה, אמרנו לו שהוא יקבל על עצמו. קיבלו אנשים על עצמם ללמוד שתי הלכות לרפואתו. למחרת הוא הלך לבדיקות, הרופאים לא הבינו מה קרה, אין לו כלום. השפזו אותו יומיים לבדיקות חוזרות להיות בטוחים, אין לו כלום. אמרו שעשו לו בדיקת מוח עצמות עוד פעם, אין לו כלום. הבן אדם בריא ושלם. שמעו ותחי נפשכם. זה הכוח שהשם נתן לנו בעבר הזה. שמיעה, אבל שמיעה על מנת לחיות. שמעו וחיו. זה מה שאני רוצה להגיד בעזר השם נברך, ולומדים מפה שהכוח הזה הוא כל כך גדול עד שהקדוש ברוך הוא יכול להרים את האדם משפל המדרגה. מי יתרו עובד עבודה זרה טועה ומטעה חוטא ומחטיא, עד לאחד מגדולי מזכי הרבים שמגיע למעלה כזאת שכל פרשת סנהדרין שופטים ואתה תחזה מכל העם, הוא מלמד את משה רבנו, ומשה עושה כל אשר אמר. למי שיש שאלות בבקשה, אבל אני מבקש בשלב זה שאלות, שאלות, אחר כך דברים נוספים. שאלות? לא, זה שאלות לא כאלה. שאלות? כן, בבקשה, תן לה שמה. כן, מיקרופון, רגע, חכי. אין מה לעשות. צריך שימעו, שימעו. כבוד הרב, רציתי לשאול בבקשה, איך זה ש... כי אני מכירה אישה שהייתה בכנס שלך לפני איזה שנתיים, שהיא חולה במחלה, והיא קיבלה ממך גם ברכה, וגם... קיבלו עליה קבלות והכל. ואני, השאלה שלי בעצם היא שיש אנשים, נשים, אנשים שגם היו חולים וחולים עדיין במחלה הזו, והשאלה שלי בעצם היא למה יש כאלה שנרפאים ויש כאלה שבעצם לא נרפאים בסופו של דבר, שיש כאלה ניסים גלויים. קודם כל ברוך השם שיש כאלה שנרפאים, ברוך השם. רק לי, אני יודעת שהיום כל הכל, כולם אומרים לי שאין ניסים גלויים, והדברים האלה מאוד מפתיע. מה שאני רואה עכשיו זה דבר מדהים. טוב, בואי אני אסביר לה. כן, אם אפשר. אחד, קודם כל יש גזרה ביתית ויש גזרה בדם. אם הגזרה היא בדם, אז לא יעזור שום דבר. אם יתפללו ואם יעשו כל מה שיעשו, כמובן שזה יצטרף לזכויות של הבן אדם, אבל זה לא יועיל בשביל להצילו, כי הגזרה היא גזרה מוחלטת. יש גזרה ביתית, שהקדוש ברוך הוא רק נותן לאדם איתות,
ומראה לו שהוא צריך להתקרב, ואז אם הוא עושה את מה שצריך, אז היא נמחת הגזרה, והוא עומד על מעמדו בריא ושלם. ברור לך שכל בן אדם צריך למות בבוא הזמן, רק אנחנו לא יודעים מה הזמן. גם אנחנו לא יודעים מה קצבו לכל אדם ואדם. מיום המוות, מיום היוולדו, מיום שאדם נולד, קבוע לו מתי ימות. אי אפשר לעבור את הזמן הזה. הוא צריך למות. יש אדם שימות בצעירותו, יש אדם בזקנותו, כל אחד לפי גזרתו. היו גדולי ישראל גם שנפטרו צעירים מאוד, כגון הארי הקדוש, השח הקדוש, ועוד רבים אחרים לצערנו הרב. אז אנחנו לא יודעים מידת ימיו של כל אדם מהי, אבל אנחנו משתדלים לעשות מה שאפשר. הפטנט הוא לא שלי, הפסוק אומר, אם שמוע תשמע בקול השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, אז כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופא. מי שעומד בכל התנאים האלה, וזה לא גזרה שקבועה לו למות מההתחלה, אדם כזה ירפא. מי שלא, לא. עכשיו יש אדם שאומרים לו גם, והוא לא שומע. במוצא שבת האחרון הגיעו אולי זוג הורים עם ילד מארצות הברית בטיסה, הם נחתו ביום חמישי, מוצא שבת הם נחתו אצלי, והם באו רק בשביל לקבל ברכה. והילד מספר לי שלמעשה לפני שנה הוא דיבר איתי בטלפון מניו יורק, ואני אמרתי לו שילמד שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים רצוף, והוא הגיע אליי במצב שהרופאים אמרו לו עכשיו שנותרו לו חודשיים, והוא מבקש ברכה. אמרתי לו, למה איבדת שנה? הוא אומר, לא ידעתי מה ללמוד. לא, את שומעת דבר כזה? לא יודע מה ללמוד. אז תשאל עוד פעם, תרים עוד טלפון, תשאל אם אתה לא יודע. אנשים מחכים לרגע האחרון. היה בן אדם שבא אליי פעם למשרד, בן 70 בערך, מחלה קשה. אמרתי לו, אני לא מבקש ממך הרבה, דבר קטן אבל קשה, הוא יהיה קשה לך, אני יודע שהוא יהיה קשה לך, אבל קטן מאוד, לא מסובך, תגדל זקן. אמר לי, תחליף לי את זה במשהו אחר. אמרתי לו, לא, תגדל זקן. הוא אומר, למה דווקא זקן? אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא רוצה שיקנעו לפניו, ובשבילך לקנע זה לגדל זקן. אם תקנע לפניו ותגדל את הזקן, אז עם הכוח של הקניעה, כמו שכתוב בפסוק, ראית כי נכנע אחאב, אחאב היה רשע גמור. וכשהודיע לו אליהו הנביא שהוא ימות וכל זרעו אחריו, הוא קיבל פחד והוא חזר בתשובה, אבל לא לשם שמיים, בגלל הפחד. מכל מקום הקדוש ברוך הוא אמר לאליהו הנביא, הראית כי נכנע אחאב, וזה הועיל לו להאריך את ימיו עוד 3 שנים, ואחר כך הוא מת. זאת אומרת, הכניעה אצל הקדוש ברוך הוא חשובה מאוד. למה אדם חוטא? כי יש לו גאווה. אז מה אם השם אמר? אני אומר אחרת. שם אמר לא, אומר, אני אומר כן. שם אמר אסור, מותר. אז אחרי זה הקדוש ברוך הוא מנחיץ את הבן אדם, מכניס אותה לפינה, ואז אומר לנו, מה אתה אומר עכשיו? אז אומר לו, לא, תחליף לי למשהו אחר. אבל אני רוצה דווקא שתשמע לי, לא שאני אחליף לך. לא מה שאתה רוצה, אתה עוד פעם רוצה מה שאתה רוצה. לא, מה שאני רוצה. זה הנקודה. אז יש אנשים אפילו שהם במצב כזה עוד נכנסים למסע ומתן ומיקוח. אז לכן צריך להבין, יש ויש, אבל ברוך השם שיש כאלה שניצלים. לא הבנו מה זה גזרה בדם, מה זה?
איוה. יש לך שאלה? תן לו בבקשה פה שאלה באמצע. כאן, כאן באמצע. ערב טוב, ערב, אני קצת מתרגש. אני גם בא לך לשיעורים בבני ברק באליהו הנביא, בכנסת אליהו הנביא. קודם כל יש לי קודם כל הרבה תודות, ושאני אוהב אותך וחיזקת אותי ואני שומע שיעורים כאן כבר שנים. יש לי איזה בעיה בבית, אם אמרתי לך את זה פעם, אחי הגדול, המצב שלו ידרדר, כאילו, היה מתחזק, שומע, הולך לישיבה וכל זה, ונהיה לו קצת איזה מחלה שאמרו שאם הוא לא יטפל בזה גם, כאילו, זה עקב שהוא נגע בדברים, אתה יודע, ברחוב וכל זה. קיצור ידרדר, עד כדי כך שהוא ממש גם משפיע עלינו בבית, ואנחנו גם בשנה של האבא. ואנחנו דיברתי לך על זה כמה פעמים ואמרת לי איזה סגולה, כל הזמן מה זה סגולה? זאת אומרת, הדבר הכי טוב שבאים אליך כל הזמן אתה אומר שעתיים ותעני דיבור ואני לומד ואני מתחזק ושומע אותך בעבודה נונסטופ ומזכה את הרבים ובאתי עם חבר'ה גם לפה וכאילו אמרתי, ניסיתי את זה כמה פעמים, כאילו למדתי וכל זה ואני לומד שיעורים פה ושם, לא מצליח כאילו את השעתיים, השאלה אם אתה קיבלתי בזה בשעתיים תעני דיבור, שאני אוכל ללמוד, כאילו, שזה יהיה הפתרון שלו. כי הוא אומר לי, תלך לרבנים, הולך גדולי ישראל. שעתיים רצוף בתעני דיבור, שלושה חודשים, זה כניעה גדולה לפני השם. ועוד דבר אחד, שאני רוצה שהקהל גם ידע, הייתי בירושלים, והייתי באיזו ישיבה, אז דיברנו שם על דיסקים שלך וזה, אז אחד הבחורים היה אצל הרב עובדיה יוסף. שאני גם הולך עליו כמעט כל מוצאי שבת לבית שלו. אז הוא שאל אותה לרב מליצחק, מה אתה אומר, על ככה מזכה רבים וזה. אז אמרת, רוצו לרב מליצחק, כי בעולם הבא לא תראו אותו. הוא קח את המזכה, השם ישמור אותך, ותודה רבה לך, ואני אוהב אותך מאוד מאוד. תודה רבה. שאלות, רגע, אני רוצה שאלות. הנה, פה שורה ראשונה. שאלה. ורציתי רק להגיד לך לגבי גיסתי באה לפה עשתה את המאמץ להגיע לכאן זה לא שאלה לגבי שהיא חולה בסרטן אבל זה לא שאלה אמרתי שאלות אחר כך עוד מעט בוא נראה יש אנשים שבאו לשאול שאלות קודם כל נזכה אותם למה? בן אדם שואל שאלה אם הוא מקבל תשובה טובה והוא מחליט להשתנות שומע אז הוא חוזר בתשובה זה חשוב אני רוצה לדעת איך הם מגיעים לשמחה כי אני רוצה באמת להתקרב לבורא עולם זה ממש קשה ואני כבר בתשובה משהו כמו איזה שנה אבל אין לי שמחה כל כך אין לך? כאילו יש לי, קשה לי ואני באמת רוצה לדעת איך מגיעים לידי לעבוד את השם משמחה אבל לא ראיתי אחד בדיכאון כמוך לא לא, כאילו אני בסדר, אני מחייכת בהכל אבל חסרה כזאת השמחה כאילו של יום יום הנה תראי עכשיו תשים לה את הדיסק החדש לא לא מה לא אני מתכוונת כאילו אני רוצה יותר להרגיש כאילו יותר שמחה הנה עכשיו תראה לה את הדיסק החדש שהבאתי עכשיו תראו מה זה שמחה זה גלגת חדשה יאללה בגדד יאללה דמשק יאללה רגע, עלה, עלה. עלה. העיקר שהם אומרים שהם אוהבים את ארץ ישראל. נהרי. קודם תקבלו את האור, אחרת זה ייגמר מהר. כן, בטח. ארץ ישראל של מה זה עד הפרט יאללה יאללה בגדד יאללה דמשק יאללה עוד פעם אין אור אמרת לחיצת כפתור שהם אומרים שהם אוהבים את ארץ ישראל והם גרים רק איפה שנוח להם רגע נהרי זה המדינה שלנו אף חרדי לא גר שם נהרי
עשית להם שמחה בלי הסרט. המנירה צריכה להתחמם, רק רגע. כנראה שהיא עוד לא בשמחה. מההתחלה. ארץ ישראל שלמה זה עד הפרט. יאללה, יאללה, בגדד, יאללה, דמשק, יאללה! העיקר שהם אומרים שהם אוהבים את ארץ ישראל והם גרים רק איפה שנוח להם, אבל איפה שקצת מסוכן זה המדינה שלנו, אז אף חרדי לא גר שם. תגיד לי, איפה אתה גר? גדל. בטוח, מקום בטוח. גם איפה שאתה גר זה מסוכן. מי אמר לך? אני אומר לך, כל מקום זה מסוכן, גם בירושלים. מה ההבדל בתפיסה בין החרדים לדתיים לאומיים? אחד אומר מותר עריות, מותר. אומרים לו, התורה אומרת אסור, אני אומר מותר. תחושה שלפעמים חלק מהחרדים נותנים לנו את הקטע שכאילו, אם אתה לומד כל היום תורה זה מצוין, ואם אתה עובד אז זה בעיה. לא נכון. זה אף פעם לא היה בעיה. לא נכון. זה מצווה לעבוד בארץ ישראל, זה חובה לעבוד בארץ ישראל, לא מצווה. גם זה לא נכון. חובה לעבוד. גם לא. וזה בדרך נכון כי הזוהר כותב. גם לא. אז אני אגיד לך שכן, והזוהר כותב. אני אגיד שלא. אז אני אגיד לך שכן, כי אני קראתי את זה בזוהר, ואני קצת... ואני קראתי גם. הקדוש ברוך הוא אומר, אין לי מאז שחרב בית המקדש אלא 400, לא של עבודה. ארבע עמות של הלכה, אין לי משהו אחר בעולם. אבך כי תוכל אשריך וטוב. שמעתי. מה שאתה אומר שלמעשה כל אומן זה שקר? קשור לאומן, קשור לאלה שמדברים על ריבוי אור. שמת לב היהודי הזה שאל אותי פה שאלה? אמר מה היה שם אור, אמרתי לו של מה זה פלורסנטי? הוא אומר אני אשמין, אני אדוב. ולא יישאר אף אחד. ימין ושמאל. נכון, זה מה שאני עושה. רק כל מה פה. זה הנקודה. אם אנחנו נחזור בתשובה, הערבים יפחדו מאיתנו. יצאים מדבר. שצריך להגיד לאחדות. צריך להגידים חופשי. תגידו קפצוני. שמעת אותם אומרים ברוך השם, בעזרת השם. הוצאה על חזק, הוצאה לתקוף, הוצאה... יורים על שדירות אומרים, לא נגיד. אם אולמרט אחרי שהפסדנו אומר, ניצחנו. איך אני יכול להסביר את זה? כי העם ממשיך למחור בלא נורמלים. אני לא לבד. פעם, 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 מדבר. אני מעדיף להיות נאצי ולא יהודי. שלום, שלום. אני כיום, אני מחפשת שידוך כבר הרבה זמן. הייתי... אני נשוי. לא, אני מדברת על... היי, take it easy. מר פסוליה. היה! מה, אתה לא שומע? קח תיק כדורי. תן צעקה גדולה. פם-פם. אין מי לדבר. מה אתה אומר, שכל... אבל... ידידנו משכבר הימים. פה בארץ הזאת. מג'ננו. לא, לא, לא. לא, לא, לא. לילה טוב. ביי ביי. ערב טוב. קלטת של שמחה. די, מספיק, מספיק. תודה. זה קליפ של קלטת חדשה, הזדמנות היה לשמח קצת. מכל מקום, אם את רוצה להגיע לשמחה, את צריך לדעת מה גודל השכר שהקדוש ברוך הוא מייעד לנו על ידי מצוות קלות שיש לנו בעולם הזה, מצוות קלות. זאת אומרת, אם היו אומרים לבן אדם תשקיע שקל, ועל השקל הזה אתה תרוויח מיליון דולר, הוא היה שמח או לא היה שמח? בטח היה שמח. אם אומרים לבן אדם תעשה פעולה קטנה של חסד, ויאריכו את ימיך, אומרים לך תעשה פעולה קטנה, תתפלל, ויתמלאו משאלות לבך. אומרים לך תניח תפילין, ותזכה בשני עולמות. אומרים לך דברים קטנים, קטנים, קטנים. אומרת הגמרא בשבת, ממתי תינוק בא לחיי העולם הבא? משעה שיענה אמן. אם הגיע התינוק לעולם, בפעם אחת בימי חייו אמר אמן ונפטר, בן העולם הבא. באמן אחד.
אם יש לנו כזה שכר, איך אפשר לא להיות שמח? איך אפשר לא להיות שמח? מה עוד צריך? אם אדם היה מבין את הדברים האלה, כל הזמן היה שמח. למה זכה הארי הקדוש, שהגיע למעלות כאלה גדולות, שידע את סוד הגלגולים של כל בני אדם שעמדו לפניו? איך הוא הגיע למדרגה כזאת? שאלו אותו, הוא ענה, מכוח השמחה. על כל מצווה שמחתי. שמחה. קיבלת מתנה, מצווה. אין שמחה יותר גדולה מזאת. שולחים לאדם עני הביתה, דופק בדלת, מציץ בזה, לא לפתוח. למה לא לפתוח? כמה אתה צריך להשקיע? שקל? 5 שקלים? 10 שקלים? לא לפתוח. למה? מה קרה? אומר הזוהר הקדוש, שהעני הזה, שמגיע אליך לפתח הדלת, זה דורון ששולח לך הקדוש ברוך הוא, דורון, מתנה. אומר, צדקה תציל ממוות. אדם יכול להיות חייב מיתה, והקדוש ברוך הוא מרחם עליו, לא רוצה להרוג אותו, שולח לו עני שמטפס במדרגות או במעלית, דופק בדלת, ואומר לו, תן לי צדקה. בצדקה הזאת, הבעל הבית יחיה. הוא סוגר את הדלת. כתוב, בית שלא פתוח לצדקה, פתוח לתרופות. והקדוש ברוך הוא נותן לנו כל כך הרבה מצוות בקלות. איך אפשר לא לשמוח? על מה להיות עצוב? הייתה אישה אחת, שאחד מגדולי ישראל בדור הקודם, הלך לבקר בבית לוינשטיין. וכשהוא הגיע לשם, זה לא מראה שהיינו רוצים לראות. אישה שאין לה שתי ידיים ושתי רגליים. אתם יודעים מה זה? מלבן כזה, לקמעלה עם ראש. זהו. והיא ביקשה ממנו ברכה שיתפלל עליה שהיא תאריך ימים. שאל אותה, במצב שלך, את רוצה להאריך ימים? היא אומרת לו, כן. אומר לה, למה? היא אומרת שכל יום ששוטפים אותה ונותנים לה אחרי זה איזה פרי לאכול, והיא יכולה לברך ברכה ראשונה על הפרי וברכה אחרונה, שווה לה לחיות בשביל זה. לברך. זהו, להגיד ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם בורא פרי העץ. בשביל זה, במצב הזה, שווה לה לחיות, והיא רוצה אריכות ימים. שמעתם? אנחנו כל רגע, קולה, פפסי, דיאט, זה, כל... מה זה, מימין ומשמאל? לא שמחים, למה לא שמחים? לא מבינים מה זה תורה, לא מבינים מה גודל המתנה, מה גודל הזכייה שקיבלנו. אם היינו מבינים, היינו רוקדים משמחה כל הזמן. כל הזמן רוקדים משמחה. אבל מה לעשות? לא מבינים, רוצים יותר מזה, זה לא, זה בסדר, זה אני אעשה, זה אני אשמור. אין בעיה, זה אני מוכן. אבל מה עוד, מה עוד, מה עוד, מה עוד, מה עוד, מה צריך עוד? מה צריך עוד? יש לך את הכל, שכר מצווה, מצווה. מה השכר על מצווה? עוד מצווה. אין שכר יותר גדול על מצווה מאשר לקבל עוד מצווה. פיקודי השם ישרים, משמחי לב. אם הפיקודי השם אצלך לא ישרים, אז הם לא משמחים אותך. דוד המלך אומר שהוא סס ושמח כעל כל הון, כאילו קיבל כל הון שבעולם. אבל אנחנו מה לעשות, לא יודעים להעריך אפילו מה שנתנו לנו. אדם לא מעריך אפילו את הראייה שקיבל, לא מעריך את השמיעה שקיבל, את כוח הדיבור שהוא קיבל. מתי הוא מעריך? מתי שלוקחים לו את זה. כשלוקחים לו את זה, פתאום הוא מעריך. יש לנו אצבעות. אצבעות. אנחנו יודעים מה זה שווה. אצבעות. בוא רגע. אצבעות.
לפני כמה שנים הגיע אליי אבא ובן, בן 17 בערך, ומבקש ברכה, הם הולכים ניתוח בגרמניה. איזה ניתוח, אני שואל? הוא מוציא לי את היד של הבן שלו, אין לו שלוש אצבעות אלה מלידה, יש לו רק את זאת ואת זאת בשתי הידיים, והוא בן 17, ומושיטים לו את היד להגיד לו שלום, איך הוא יכול להושיט אצבע אחת? אז הוא מתבייש. אז הם נוסעים לגרמניה לעשות ניתוח השתלת אצבעות. שאלתי אותו כמה זה עולה, אמר $500,000. ואנשים אומרים שהם תפרנים, עם היד שהם נגבים את הזיעה הם $500,000. $500,000 יש לך פה, $500,000, והוא אחרי ניתוח לא יוכל לעשות ככה. ואנחנו מעריכים? לא. אם בשבת יוצא לנו פה ציץ אחד כזה קטן והוא מתקשה, אתה מכניס את זה, כלום, משהו קטן כזה, כלום. פתאום אתה יודע מה זה כשאין את זה. אדם יש לו ציפורן חודרנית. כל הזמן ניקוי וזה, ולא אגיד לכם אפילו מה עושים שם. מה, כולה ציפורן טיפה יותר ארוכה. שפיצית. והאדם הולך מבסוט, חי. אתם יודעים כמה סוגי בעיות יכול להיות לבן אדם אחד? והקדוש ברוך הוא לא נותן לו את הכל ואת אחת, ככה פסקי פסקי, לאט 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 לאט, שיתרגל, שיתרגל. אנחנו לא יודעים להעריך שום דבר, חושבים שמגיע לנו, בסדר, נלמד תורה, נקיים את זה, אבל מה עושים בשביל להיות בשמחה? תגיד לי, מה עושים? לומדים תורה ומקיימים מתוך הבנה שאין זכייה יותר גדולה מזה. אישה לא מצווה בתורה? בטח שהיא מקבלת שכר, מה פירוש? נכון, אז מה זה? אם לומדת הלכות היא לא מקבלת שכר? אישה מקבלת שכר אפילו על האוכל שהיא עושה. אם האוכל טעים, מקבלת שכר. אם היא שמה פפריקה, עוד יותר. פטרוזיליה, כוסברה, כל מה שהיא מוסיפה, אם היא מתכוונת לעשות חסד עם בעלה, שבעלה יהנה, שהילדים יהנו, חסד. תדעת מה זה חסד? אריכות ימים. עם פסוליה אפשר לעשות עולם הבא. זה שהתורה פטרה את האישה מהרבה מצוות, שהזמן גרמן, זה בגלל חשיבות המטלות שהטילה עליה התורה. לכן היא פטורה. כהן גדול שהולך אפילו ביום הכיפורים וראה מת מצווה, מתעסק באמת מצווה, אבל להיות כהן גדול ביום הכיפורים, אין דרגה יותר גדולה מזאת. אומרים לו, אתה פטור, זה יותר חשוב עכשיו, מת מצווה. אבא שלו ואמא שלו הם נפטרו, לא קובר אותם, לא מתאמה להם, אבל מת מצווה כן. אז הפטור הזה אומר שהוא נחות? הפוך, אומר שהמעלה של מה שהוא מתעסק כעת יותר מזה. אם התורה אומרת לאישה פטורה, פירושו שמה שהיא מתעסקת חשוב יותר, לכן פטרו אותה. כתוב העוסק במצווה פטור, המתעסק בצורכי רבים פטור. אז התורה פותרת בגלל חשיבות הדבר שאדם מתעסק. אז מה הבעיה? לא מקבלת שכר, ועוד איך שמקבלת שכר. בזכות נשים צדקניות נגאלו ישראל, ובזכות נשים צדקניות יגאלו ישראל. אשת חיל ממצא, ורחוק, תמשיכי את הפרק, תראי. ורחוק מפנינים מכרה, לא עגילים ולא שרשראות. רחוק מפנינים מכרה. טררררם. מה פירוש? יש נשים שמעריכות עצמם רק כמה כובד יש עליהם של זהב וכסף ויהלומים. לא, אשת חיל לא.
רחוק מפני מרעה. בטח בלב בעלה, בשלה לא יחסר, גמלת הוא טוב ולא רע. כל ימי חייה, היו החשוב כל ימי חייה, לא תקופות ועונות, כל ימי חייה. דרשה צמר ופשתים, בתעס בחפץ כפיה, לא עצלנית, לא מתעצלת, עושה הכל, בתעס בחפץ כפיה. וכן הלאה, תמשיכו את הכל. מי אמר את זה? שלמה המלך. על מי? על אמא שלו, אשת חיל. אבל לא ראינו שתקנו לנו להגיד איש חיל מי ימצא. זה לא מצאנו. והם עוד מתלוננות. שמחה, שמחה, שמחה. כן. נכון, גם התורה. כן, שאלה? שאלה או לא? קודם שאלות. גם אני, אבל שאלה קודם. אחר כך, שאלה. יש לך שאלה? בטוח שאלה. בטוח, תן לו. כבוד הרב וכבוד הקהל הנכבד, אני רציתי לשאול כבוד הרב על עניין שאנחנו אומרים הבחירה היא בידי האדם, ולא שלא להגיד שלא הבחירה בידי האדם. כשאנחנו ניקח מקרה של פרשת יוסף בן יעקב, מה שעשו האחים שלו, כל העניין ידוע לכולנו. ובכל זאת, לאחר שהיו במצרים, הוא אומר, ואתם אל תעצבו ואל יחר בעיניכם, כי למחיה שלכם ירשם להיות לכם, בשביל שיהיה לכם אוכל. בשביל לא יקחו את יעקב אבינו בשרשרות של ברזל וכל הדברים האלו. עכשיו השאלה שלי, האם הבחירה הייתה בידיהם, או כמו שיוסף אומר, אתם אל תעצבו כי השם שלחני אליכם. זה הכל. הבחירה הייתה בידם לא לשנוא את אחיהם ולא למכור אותו, ועם ישראל היה מתגלגל למצרים בדרך אחרת. זה שהיו צריכים לרד במצרים, היו צריכים לרד במצרים. ההנהגה האלוקית קבעה שעם ישראל ירדו למצרים, כמו שהשם אמר לאברהם אבינו, שעם ישראל ירדו מארץ ישראל לגלות. איך זה יעשה? לא חסרות דרכים. הם בחרו בדרך הזאת, והשם גלגל על הדרך הזאת את יוסף לאן שהיה צריך להגיע ולמנוח במצרים, ובאמת בשביל למחיה שלחני השם. אבל אתם הייתם שבחרתם בדרך הזאת, והשם לא מפסיק את הבחירה של האדם, אלא מנצל את הבחירה של האדם לאותה דרך שהוא רוצה. כמו פרעו רצה להרוג את מנהיגן של ישראל, את הגואל שלהם, את משה, ופרעו גידל אותו אצלו בבית. כן, אבל השאלה, האם הייתה בחירה שלהם או שזה מעשה אלוהים? לא, הייתה להם בחירה, האם למכור אותו או לא למכור, האם לשנוא אותו או לא לשנוא. ומעשה האלוקים היה שיוסף יהיה מלך במצרים, הוא ייתן מזון וכלכלה לכל העולם כולו, בין אם זה על ידי השבטים או בין אם זה לא. הם בחרו בדרך מסוימת, והוא גלגל דרך הדרך הזאת כבר את ההנהגה שלו. כן, עכשיו עוד שאלה אני רוצה לשאול בעניין ועבדום בעינו אותם 400 שנה. כבר התורה מסבה את אברהם אבינו, איך יכול להיות עוד לא נתקבל התורה ועוד משה רבינו עוד לא גאל עם ישראל, ובכל זאת התורה אומרת ויתם לי לעם סגולה, עם נבחר, למרות שאמרנו נעשה ונשמע, ובכל זאת כל העינויים האלו באו אלינו. מה הסיבה? מה הרע שעשינו כבר? עוד לא היה מעשה עגל ועוד לא באה תורה, וכבר התורה אומרת ועבדו מענו אתם 400 שנה. זה איפה הבחירה פה? יפה. קודם כל זה לא בחירה, לא תלוי בבחירה אם הקדוש ברוך הוא מחליט לייסר או לא לייסר מישהו, לצרוף אותו או לא לצרוף אותו. עם ישראל היו צריכים להצטרף במצרים
ולעבוד בשעבוד חומר ולבנים בשביל שיבינו את אפסיות הגוף ויצפו לחלק הרוחני שיתגלה להם במעמד הר סיני. בלי שיבינו את פחיתות הגוף ואת העולם הזה והנאותיו, לא יוכלו לקבל את התורה. זה אחד. אברהם אבינו אמר, במה ידע כי ירשנה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, עבדום ועינו אותם 400 שנה. תודה רבה. על כל מילה שאתה שאלת, אברהם, במה ידע כי ירשנה? אז ידוע תדע 400 שנה, על כל מילה לא במקום, 100 שנה עבדות. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה מר. כן, עשה נחה, רדו, כן. כן, כל הכבוד. כולכם מלא מועדים, ברוך השם. כן, הנה המקום השחור, בבקשה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. השאלה שלי מתחלקת לשתיים. בעצם שאלה אחת. אני אתן לך דוגמה קודם כל. אני הגעתי לפה ערב. רציתי להגיע, לא רציתי להגיע, התלבטתי כל מיני סיבות, ובסוף באתי, נקרא לזה בדקה ה-90, בדקה האחרונה הגעתי. פנדל. השאלה שלי, זה שהקדוש ברוך הוא נמצא נוכח בכל מקום, את זה אני מרגיש. השאלה שלי, אם הבחירה היא בידיים שלי, הבחירה הייתה שלי לבוא לפה, זאת אומרת, זה לא הוא כיוון אותי לפה. נכון. הקדוש ברוך הוא, זה אני. נכון. ומצד שני, לפעמים אני שומע משפטים כמו, זה הכל בידי שמיים, או בידי שמיים. נכון. זאת אומרת, זה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא. לא נכון. לא הבנתי. כמו שהוא אומר פה שורה ראשונה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ביראת שמיים אתה בוחר. רוצה להיות דתי, לא רוצה, רוצה לבוא, לא רוצה לבוא. זה הכל ביד שלך. נכון שהקדוש ברוך הוא יכול להתערב ולעכב אותך או לא לעכב אותך, שתצליח או שלא תצליח, אבל הבחירה היא שלך. אתה יכולת לרצות לבוא לפה, ובדרך היה עיכוב פקק. ואחר כך אתה אומר, אתה יודע מה, כבר אחרתי, לא נוסע, יורד, חוזר בחזרה. נגיד, אתה יכול להחליט מה שאתה רוצה. אף אחד לא ימנע ממך מה להחליט. אבל אם יתקיים או לא יתקיים מה שאתה החלטת, זה תלוי בשם. תודה. תהיה בריא. שאלות אני רוצה, שאלות. יש לך שאלה? שאלה שמה, שמה אצל הבנות? תזכה למצוות. יש לנו ליד הבית פה ברמת גן כמו מרכז לקבלה, אבל מי שהראש של זה זה חרדים, ככה הם נראים בלבוש, וגם הבנות שם הן לומדות קבלה. זה מותר? אסור. אבל הם אומרים כאילו שהם לומדים רק את הפירוש. ואני אומר שאסור. ולא רק אני אומר שאסור, אלא כל גדולי ישראל אומרים שאסור. קבלה זה לא לבנות ואפילו לא לבנים. קבלה זה רק למי שגדל כבר בתורה, ביראת שמיים, הגיע לגיל 40, גמר את כל השס, את כל הראשונים, את כל האחרונים. זה לא פשוט. קבלה זה לא מה שיש ברדיו, זה קבלות. כן, זה לא חשבונית מקור, נכון? תודה. תהי בריאה. לא ללכת לשם זה מצווה. ללכת לשם זה עבירה. כשלא הולכים זה מצווה. בטח שיש לך, גם לא. תן לו רגע. שלום רב. גם לך. רציתי לשאול, אתה סיפרת בהרצאות שלך שבגיל 24 חזרת בתשובה. ואתה אומר שמי קיצור שולחן ערוך, התחלת ללמוד עוד כמה ספרים, ואז התחלת אחרי שנה להתחיל לדבר עם חברים, השכונה,
רציתי לשאול, איזה ספרים התחלת ללמוד? כל מה שהיה בספרייה. ספרים מסוימים ש... מה שאני זוכר, זה היה ככה, קיצור שולחן ערוך, רבנו בחיה חובת הלבבות, ספר החינוך על תרי"ג מצוות, בעוד כמה ספרים שאני לא זוכר כרגע מה הם היו. אני מיד אחרי קריאה בספר אחד או שניים כבר רצתי מהר לספרייה וקניתי ספרים, עד שמילאתי תוך כמה חודשים את הבית בספרים. זה דוגמה, אתה אומר, יש ספר, אני זוכר שמעת באחד הרצאות, שראית דוגמה בספר, כתוב, דע מה תשיב לאפיקורוס. במשנה באבות, כן. כן, אז אתה אומר, אז הלכתי לבדוק מה זה אפיקורוס, ואז קניתי ספר מענה לאפיקורוסים. לא, אני לא אמרתי דבר כזה, זה אולי מישהו אמר לך. אני לא קניתי, אני רציתי לברר משהו, אין אפיקורוס. כן, בדיוק. אז בררתי, שאלתי, מה הם שואלים, מה הכופרים האלה שואלים, והתחלתי לענות להם ממה שלמדתי במשך השנה. ועוד משהו, יתד, מה זה אומר? מה זה יתד? לא, קראתי את זה בגמרא, כתוב האצבעות שלנו דומות ליתד, משהו כזה? כן, יתדות שתוקעים בתוך האדמה. אתה מכיר שם אוהל סיירים ששמים יתד? לא היית? בגדנע גם לא היית? בצופים לא? חתיכת ברזל שתוקעים באדמה וקושרים חוט, זה יתד. לא. נכון, נכון. את רוצה לשאול? אין דבר כזה. את רוצה לשאול? אין מיקרופון. נכון, אבל זה לא חוכמה שילמדו תורה דתי. כן. אני מתלבטת הרבה זמן. אם לשים כיסוי ראש. לא, אני עוד לא נשואה. בעזרת השם, תזכי בקרוב. אמן. אני מתלבטת הרבה אם יש אנשים שבענייני קבלה אומרים לעשות כל מיני דברים. אני נורא מתלבטת אם זה נשב אולי חז ושלום עבודה זרה. זה נכון? מותר לעשות? אסור לעשות? זה לא במושג של עבודה זרה שהשתחוו לפסלים, אבל זו עבודה זרה ליהדות, כן. לא שואלים בקבלה שום דבר. קבלה לומדים, אלה שראויים, ומה שהם יודעים הם לא מגלים ולא משתמשים בזה. ואם משתמשים בזה, אז זה עבודה זרה ליהדות. ואם אני מכירה למשל חברות שעושות את זה, חובה עליי להזהיר אותם מפני זה? מצווה עלייך להזהיר אותם, בשביל שלא יעשו שטויות, כי המקובלים האלה לא יודעים סובעם. מקובלים במרכאות, הם מפרידים בין זוגות ומשפחות ועושים בלגנים הרבה, כאילו הם יודעים מה שהם יודעים. והם לא יודעים כלום, גורנישט מתגורנישט. הבנתי, תודה רבה. תהי בריאה. אמן. כן, יש לך שאלה? תן לו, יש לו שאלה. ערב טוב, כבוד הרב. גם לך. השתמעתי שתי נושאים. נושא הראשון זה פשוט, אני קראתי לא מזמן, כנושא של ערב רב, כל אלה שבמצרים. לא של מכת חושך שהקדוש ברוך הביא לישראל על המצרים, אז עשה כדי שלהרוג את כל היהודים שלא האמינו בקדוש ברוך הוא. אני צודק או שאני טועה? אתה צודק. תקן אותי. השאלה שלי, איך זה נתן לערב רב לצאת ממצרים, גם לראות את מתן תורה, ואיך היהודים שהם עצמם לא זכו. היהודים לא רצו לצאת, והערב רב רצו לצאת. אני תלי. תהיה בריא. עכשיו, הדבר השני לגבי אם אפשר לקבל ברכה. זה נתפלח, זה אחר כך. עכשיו, תנה. שאלה, כן? שאלה, כן. I will speak English, is it okay? Yes. Okay. Hi. I'm very glad to be here tonight. I have a 9-month-old child and she's very sick. She has You understand Hebrew? I don't understand Hebrew, but we came here with my brother-in-law, and I just want to know what I should take upon myself that my child should be healed.
Your child? It's my child. I have a 9-month-old child, but she's very, very sick. She has a lot of problems. She has a hearing loss, and she has seizures. And I just want to know what I should take. You can learn Sha'arei Teshuva of Rabbeinu Yonah, half an hour a day for 3 months, בלי הפסקה, non-stop. Okay? What's the name? Yafa Batzivya. יפה בציביה, רפואה שלמה, מהרה. אמן. היא לא הבינה עברית, בגלל זה היא ביקשה ברכה. אז עכשיו אני צריך להחזיר לאלה שרצו קודם את הברכות. רגע, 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 רגע. איפה זה שקם קודם ואמרתי לו לשבת? אתה הנה פה, כן. כבוד הרב, רציתי להגיד לך לגבי גיסתי. הגיע עד לכאן בשביל לקבל ממך את הברכה, ופשוט התמוטטה מכאבים עזים של המחלה, לא עלינו. ואני הייתי השליח שלה לבוא לבקש את הברכה, ואני מאוד אשמח לשתף אותה בקלטת שהמשפחה נגאלו ממנה. שאלה, היא נשואה? לא. לא, בת כמה היא? 50. היא גרושה? היא גרושה והכירה את אחי. הבנתי. היא שומרת תורה ומצוות? לא. לא. והיא תהיה מוכנה, אתה חושב, לחזור בתשובה שלמה? היא אמרה לי בלי נדר, ואנחנו, כל המשפחה, לוחצים עליה. כן, אבל העיקר זה היא קודם כל. אז כבוד הרב יכול לדבר איתה, משהו שאפשר ללחוץ? כן, אני יכול לדבר. אז אני אתן לך את ה... בעזרת השם, אבל צריך להגיד לה שהיא צריכה לשמור. הכל, זה הסיכוי הכי גדול. למה? זה כמו להחליף תעודת זהות. אם יש לך תיק במשטרה, נושא את התעודת זהות שלך, והחליפו את התעודת זהות, לא ימצאו אותך יותר. זה לא אותו אדם. אם היא תשנה את הזהות שלה והיא תהפוך מחילונית לדתייה קומפלט, לא ימצאו אותם כתרגם. הבנת? עוד שאלה? כן. לגבי, הייתי אצלך בהרצאה בראש העין, ולצערי לא קיבלתי את ההבטחה שנתת לי. נתת לי איזה דבר לעשות ולא עשיתי. ואני מאוד צמא לקבל ילדים לעולם. אני כבר 9 שנים נשוי, וחושך לי בבית. מה ביקשתי ממך? ביקשת ממני לעשות שעתיים ביום לימוד תורה, ו4 שעות בשבת. לצערי לא עמדתי בזה. יש לך 24 שעות ביממה? אני עובד עד הערב, עד 22:00. מה אתה עובד? אני עובד בסדרנות של סחורה. מאיזה שעה? מ-8 בבוקר עד 4, ויש לי אחר כך עוד עבודה של חברת ניקיון. מאיזה שעה? מ-8 עד 10. אז יש לך בין 4 ל-8 4 שעות. ויש לך מ-10 עד הבוקר עוד 8 שעות. אז יש לך 12 שעות. תחפש איפה לדחוף את השעתיים. ועכשיו זה יעלה לך עוד ביוקר. בסדר. כן, מה אתה חושב? שאלה אם אני אעמוד בזה. אל תעמוד, אז תבוא בגיל 18 ותגיד לא שמעתי לך לפני 9 שנים. שעתיים וארבע, תקשיב טוב, וזקן. מה זאת אומרת? אתה מגדל זקן. מגדל זקן. מקובל עליי.
אבל השעתיים וארבע אני לא יורד מהן. אה, אתה לא יורד מהן? לא. אז מה אני עושה? שעתיים וארבע וזקן. זקן אני אוכל, אבל לגבי העניין ששיעור תורה זה קצת קשה לי למצוא את הזמן. כמה אתה מרוויח לשעה? 19, כמעט 20. 20 שקל. זאת אומרת שעתיים כמה זה? 40 שקל. 40 שקל. 40 שקל ו-22 ימי עבודה זה 480 שקל. ב-480 שקל אתה לא מוכן להביא ילד לעולם? אני מוכן לעשות הכל. אתה לא מוכן אפילו 480 שקל. גם בשיעור התורה. אבל אתה לא מוכן. אתה מוכן להיות סדרן של כולם ולסדר לעצמך את החיים? אתה לא מוכן. 480 שקל. אם היו משלמים לך עכשיו על כל שעה נוספת מה-12 שלך, 100 שקל, גם אם היו אנחנו נשים קד על הראש, קד ככה לעמוד, קד, היית עומד שלקבל 100 שקל. ולקבל ילד אתה לא מוכן ללמוד ולהיות חכם. ללמוד ולהיות חכם. איזה מין דבר, תראה איזה יצר רע התלבש עליך חביבי. זה העניין, זה העניין שגם אני נמצא שקוע בחובות, אז בגלל זה אני לא... לא מרוכז, נכון? לא מרוכז. אני נותן לך לשכוח שאתה חייב. אתה יושב שעתיים לא זוכר בכלל. כשאתה סדרן אתה חושב. אבל פה אם אתה לומד, אתה לא יכול ללמוד ולחשוב על זה. לומדים עכשיו. ואם אתה לא לומד, אז אתה לא חייב. אני חייב. אז מה? אז תלמד לפחות. רגע. מה אתה אומר? הנה, אתה רואה? רגע. אם אני אקח חופש, אז מה אני אעשה עם כל החובות שאני נמצא בהן? ואם תביא ילד, יהיה לך עוד חובות. אז יהיה לי אושר בבית. אושר? כן, יהיה לי אושר. אני אומר לך שיהיה לך אושר אם תלמד רק שבוע רצוף. פתאום תבין שיש בשביל מה לחיות. מה זה סדרן? יצר רע מסדר אותך, סדר אותך סדרן. שעתיים, מה זה שעתיים? מתוך 24 שעות. זה לא העניין. קודם כל, לגבי העניין של שיעורי תורה, יש לי על יד הבית משעה 8 עד שעה 9. אחר כך, מה אני רוצה, איפה אני מוצא עוד איזה שיעור מוצא? תורה? אפילו אם לא תלמד... אם אני יכול ללמוד בבית, אז גם אני אלמד הלכה או שתיים, אז גם... למה הלכה או שתיים? שעתיים? אתה יודע מה אתה יכול להספיק? אז אם אני לומד שעה בבית הכנסת ושעה בבית, אז זה גם יכול להתקבל, לא? בטח, מי אמר לך לא? אני אמרתי לך לא? לא אמרת לא. שעתיים אמרתי, תלמד בבית, תלמד בגג, במדרגות, איפה שאתה רוצה, תלמד שעתיים. מה הבעיה? אז אם תברך אותי... אבל סופית, לא תעשה לי אחר כך זה. אחר כך אומרים שהברכות לא עובדות. לא, אז אני אעשה זאת. עושה? עושה. עושה. מה השם שלך? מרדכי בן חדרה. מרדכי בן חדרה, לאשתך? הודיה בצעדה. הודיה בצעדה. השם יסעד אתכם ותזכו לזרע חי וקיים מהרה בזכות הקבלות. אמן. כבוד הרב, אני רוצה להסביר לו משהו קטן. עטפת בסוף את זה. תקשיב בחור, אתה רוצה שיהיה לך בן בבית? תגדל זקן ותגדל לכבוד בורא עולם. למה זקן? זקן זה ראשי תיבות, זכר קטן נולד. אתה תזלזל בזקן, כי הזקן גם משפר את כל הקנקן. זה אני אומר לך כיוון שהגעתי עד לכאן. חזק וברוך. אל תתבייש, תתבייש.
יאללה, דבר. כבוד הרב, מה שלומך? ברוך השם. אני מאוד, מאוד מעריך את מה שאתה עושה פה באמת, בכלל. אבל יש לי שאלה קטנה. כמו שהבחורה שאלה, היהודים רוצים לעבוד את השם בשמחה, כמו שכתוב בתורה, וכמו שאריזה זכה בזכות זה. וכן, התורה מצווה אותנו, כמו שרשום אפילו בשולחן ערוך, שיש להתבונן בגדולת הבורא וקטנות האדם לפני התפילה. ובמיוחד בדור שלנו, בגביע דמשיחא, בדקות האחרונות לפני הגאולה האמיתית והשלמה, אז בחושך הזה של הגלות, נמצאים פה ממש עכשיו, אנחנו זקוקים באמת לאור יותר גדול, לפנימיות. וכמו שגדולי ישראל, הרבי מלובביץ' וכדומה, ממליצים עלינו ללמוד את תורת החסידות, פנימיות התורה, שמבינים את זה בחוכמה, בינה ודעת, לא קבלה שלא מבינים את זה כל כך. שזה נשמע שאנשים מבינים את זה לא נכון, כן? בתורת החסידות באמת אפשר להבין את הדברים לעומק ובאמת לעבוד את השם בשמחה אמיתית אמיתית. ולהודות באמת להשם שאתה מתעורר כל בוקר וכל מדווה שאתה עושה באמת לסמוך ממנה, באמת לעשות את זה בפנימיות. וכמו שרואים גם את העבודה של השליחים בעולם, של הרבי מלובביץ', את חב"ד, שנמצאים בכל מקום ומקום בעולם, וגם במקומות הכי חשוכים, איביזה, הודו וכדומה, ומעוררים שם הרבה יהודים כמו שאתה עושה בארצנו הקדושה. אז אני שואל, למה באמת אתה לא ממליץ לחסידים שלך ולאנשים שבאמת באים אליך ללמוד את התורה הנפלאה הזאת? קודם כל, יכולים ללמוד כל דבר שהוא תורה ואין בזה שום בעיה. לא כל אחד בנוי לכל דבר, ומה שאנחנו קיבלנו מריבותינו במשך כל הדורות זה ללמוד את השולחן ערוך, את המצוות, ללמוד ש"ס ופוסקים ראשונים ואחרונים. ואם נזכה ללמוד את זה, אשרינו מטוב חלקנו. ואין המטרה להגיע לשמחה והמטרה שמחה, אלא לקיום מצוותיו של הקדוש ברוך הוא. אם נזכה לעשות זה משמחה, אשרינו מטוב חלקנו. אבל קודם כל שנזכה לעשות את המצוות ולעשות אותם כהלכה. אבל יש כאלה שנתפסים לדברים מסוימים וחושבים זהו, ומדברים על אורות, והאור נמצא בפנים ובפנימיות ובזה, וכל מיני דברים כאלה שלצערנו הרב יש גם הרבה שמשתבשים מזה. אז לכן, אם לומדים פשט, מקיימים את הפשט, יש בזה מספיק מאוד שמחה. אני מסכים איתך שבאמת הפשט זה הלחם של התורה. זה כל יהודי וכל זרם ביהדות חייב לדעת השולחן ערוך בעל פה, כמו שכל הרבותינו מצווים אותנו. אבל נשיאי התפשטות הדמושה בכל דר ודר, כמו שהזוהר אומר וכדומה, מוסבר שבכל דור יש נשיא הדור, ונשיאינו דורן, נשיאי הדור, מי הבעל שם טוב למגיד ממזריש וכן הלאה והלאה, עד לרבי מלובביץ', מצווים באמת ללמוד את הפנימיות התורה באמת בדור הזה, שגם הפנימיות התורה מביאה לנו את הגאולה האמיתית והשלמה במהירות ממש, כמו למשל שבגלל שבית המקדש חרב זה הייתה שנאת חינם, אז על ידי פנימיות התורה אנחנו מבטלים את זה על ידי אהבת חינם. יש היום אהבת חינם? מה? יש. אם לומדים פנימיות התורה, אני אומר לך עליי שאני לא אחד שהייתי מסתדר עם כל אחד, אחרי שלמדתי חסידות, אני באמת סוגל לאהוב כל יהודי בתמימות ממש ממש. אז בוא אני אסביר לך משהו. מחורבן בית שני עד עכשיו לא נבנה הבית, כן. עם הפנימיות ועם החיצוניות, מסכים. ועם כל מה שעבר, ורק על ידי תשובה עם ישראל יגאל, וזה מה שצריך לעשות, להחזיר את עם ישראל בתשובה, ובתשובה הם נגענים. זאת אומרת, בוא נעשה שעם ישראל יחזרו בתשובה, כל אחד בדרכו, הוא העיקר שיחזרו בתשובה ויעזבו את אורחות הקלוקלות, ואז בעזרת השם נגאל ונשמח כולנו. אמן. תהיה בריא. אמן, כן יהיה רצון. כן.
רגע, רגע, פה רצתה מישהי, כן, הנה האצבע שלה כבר נעצה החוצה. כן? אין מה לעשות. כבוד הרב. כן, כן, חייבים. חייבים, זה צריך להגיע עד אמריקה, שומע אינטרנט. אי אפשר, לא, אני לא שומע, לא שומע. טוב, אני זכיתי לחזור, ברוך השם, 12 שנים בתשובה, מייסורים. ברוך השם, היום זה כבר משמחה גדולה. מסורה. לא, אני רווקה, בעזרת השם. מה קרה ברמת גן? לא, אני תל אביבית, גם מנסה משהו יותר, גם פה הבנות מכירות אותי, לחזק בתשובה. זכיתי כבר להחזיר עשרות בתשובה, אבל יש לי בעיה בבית, אמא עם שלוש מחלות, סוכר, אסתמה, לא מספיק כל זה, עברנו גם פריצת דיסק בגב, עכשיו ניוון שריר. כמה שאני אומרת לה, כיסוי ראש, שבת, סבא וסבתא צדיקים, באמת, אמא חזרה בשאלה, בורא עולם הביא אותי לעולם, מחזירה עכשיו את כל המשפחה בתשובה, אבל קשה לה, אני במלחמה יומיומית. אחים חילונים, ברוך השם, יצאו מהבית, התחתנו. היא לקחה כיסוי ראש, שבת, משתדלת מה שיותר. קשה לה אבל, בגלל הכדורים, שיעורי תורה. טוב, הבנתי. מה לעשות עוד? מה עוד להשתדל? הייתי אפילו באומן לרפואתה. מה היא לא עושה? באמת, היא לא הלכה רגע אחד נגדי בתשובה. כל הזמן רק תמכה ועזרה. רק רגע. אבל היא חיה על ניסי ניסים, רק בצדקות, רק תפילות, רק תיקונים. מה עוד? קשה לה לחזור בתשובה, היא עושה את זה בשבילי, לא מפה. זהו. יש לך מקסיקו? נהרי. מקסיקו, ניוון שרירים. זה אני צריכה. יש לך? מקסיקו? רגע. היא עוד עם ניוון קל, אז אפשר להציל. יש את זה, לא? במקסיקו, כן. ניוון שרירים. יש לך? כן. כן? שניים יש, כן. טוב, רק רגע, לפני שאני עונה לך, אנחנו נראה. לכבוד את האור, בבקשה. אני רוצה שהיא תראה. איפה היא? אם אפשר לקנות את זה, אני מאוד אשמח. אפשר, אפשר. היא בבית, היא בטיפולים עכשיו. טוב. היי מינות. נו, אתה יכול להתחיל? המקרן עובד? Rabino, yo tengo una enfermedad. No, otra vez, mamá, creen los jamén. Quisiera una veraca. Rega, rega, tazo. Quisiera una... Alte kabu bechlal tam nora. No. Rabino, yo tengo una enfermedad incurable y quisiera una verajá. Quisiera una verajá para mi familia y para si es que cómo recuperar la salud y si es que la voy a recuperar. Ech lekabel et abriut bechazara. אני נותן לה ברכה לרפואה שלמה, היא מכסה את עצמה בכיסוי ראש, בעזרת השם, תענו אמן, היא סובלת מהמחלה, בעזרת השם. ניוון שרירים. מה השם ושם האמא? יעל בת שרה אמנו, רפואה שלמה בכל האיברים והגידים ובפרט בשרירים, שיחיו ויבריאו, אמן. אמן. שיתברך שחיינו. ברוך אתה אדוני
אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקיבלנו והגיענו נעשה לזה. אמן, אמן, אמן. En el año del 2002 empecé a tener parálisis del lado izquierdo y de piernas, ocasionándome esto que estuviera en silla de ruedas, usando bastón y ayuda para poder moverme. Cuando me llevaron al hospital me diagnosticaron esclerosis múltiple, que es una enfermedad que causa paraplegia y que es irreversible. Cuando yo me entero de la venida de Rab Amnon Isaac, voy a la conferencia a pedir una berajá. Cuando él me la da, yo automáticamente desde ese mismo día empiezo a tener movilidad en piernas y en todo lo que tenía ya de paraplegia. El día lunes que me tocó ir con el doctor, me hizo unos estudios, quedó sorprendido. Al hacerme los estudios tuve una recuperación de un 90% y los estudios salieron todos normales. Gracias a Hashem, que él es el que hizo esto a través del rabino, y darle gracias por toda la gente que también estuvo ahí para recibir berajás y para recibir el amén para mi persona. Gracias a Dios que estoy sana. Rabino, yo tengo una enfermedad incurable, ocasionándome esto que estuviera en silla de ruedas, usando bastón y ayuda para poder mover. Yael bat Sara imenu refuah shlema bechol ha'evarim bagidim ubifrat bashririm shiyihyu v'yavriu. Amen. Amen. תודה. רגע, עזבי את זה. צריך להבין, אם לא שומעים לקדוש ברוך הוא לא יעזור שום דבר. לא, זה לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. היא צריכה להחליט שהיא חוזרת בתשובה, ואז בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יבטל את הגזירה. לא לאט לאט, מהר מהר. לא צריך לבכות, צריך להגיד. היא הולכת לרופאים, מה שהם אומרים לה היא עושה. היא אומרת להם לאט לאט, למה לי כן? טוב, אז תראי לה את זה ותגידי לה שהיא תחזור בתשובה בעזרת השם. אז בארגון שופר, שמעתי, בארגון שופר 036. טוב, אז בעזרת השם, מה שמה? שרה חיה בת רחל. השם יחזיר אותה בתשובה שלמה ויהיה לה רפואה וישועה קרובה מהרה. אמן. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לנו בחור בישיבה שלפני שנתיים קיבל גידול בעמוד השדרה, והרופאים אומרים שזה סרטן. הוא עכשיו בטיפול נמרץ נמצא. הבחור יתום מאבא ואמא, והמצב שלו ממש קשה, הרופאים לא יודעים לו סיכוי.
אחותו נמצאת כאן, ודיברו עם הרב ביום שישי לגבי העסקה, אז שהאחות תקום. לא צריך. הוא בחור ישיבה? כן, אבל הוא עכשיו... שמעתי, אתם כמה בחורים בישיבה? 160. 160 כפול שעתיים בתענית דיבור למשך חודש, בעזרת השם, יהיה בריא בשלם. אמן. 160 בחורים, תזכור, שעתיים בתענית דיבור. שמעת מה אני אמרתי? למה יש מישהו שלא רוצה להציל אותו שם? לא תמיד כולם נמצאים. מה קשור אם הם נמצאים? הם חיים? כן. יש להם 24 שעות? כן. שעתיים הם לומדים בלב הכי כל יום? כן. שיסתמו את הפה. שעתיים בתענית דיבור, חודש. כולל פורים. כולל פורים. אז אני לא יכול להחליט בשביל כל הישיבה. אני לא אמרתי, שאלת אותי בשם הישיבה, נכון? כן. זה מה שאני אומר. מה השם שלו? אלחנן. בן... איך? אלחנן יאיר בן חסיבה. בן חסיבה, כן. בזכות התורה הקדושה ותענית דיבור, בחיבור לקדוש ברוך הוא, רפואה שלמה מהרה. שיהיה בשורות טובות. רגע, רגע, פתאום כולם נזכרו, רגע, רגע, כן, אבל רגע, רגע, מה אתם מרימים ידיים? רגע. אני אתן לכם עצה בעזרת השם ברך לכל מבקשי הישועה וכל אלה שרוצים לעזור לאלה שרוצים ישועה. תשמעו יהודים יקרים. לא הרבה אוהבים את המצווה הזאת, ואני לא יודע למה. לא יודע למה. מצוות הצדקה. מצוות הצדקה תציל ממוות. תציל ממוות. תציל ממוות. אומרים לנו מפורש, צדקה תציל ממוות, ולא רבים משתמשים במצווה הזאת שתציל ממוות. מחפשים עצות בלי כסף אם אפשר. עכשיו בואו תשמעו, תרופות עולה כסף, רופאים עולה כסף, ניתוחים עולה כסף, קופת חולים עולה כסף, הכל עולה כסף. ואומרים לנו צדקה תציל ממוות, פירושו של דבר לא נצטרך לא תרופות, לא רופאים, לא כלום, צדקה תציל ממוות. עכשיו, אם זה צדקה שהיא מחזירה יהודי בתשובה, אין צדקה יותר מזה. פדיון שבויים זה מצוות הצדקה הכי גדולה שיש במצוות עשה של התורה. פדיון שבויים זה כמו להביא את השבויים שיש לנו כרגע, זה מצוות שבויים. פדיון שבויים. לפדות אדם ששבוי אצל יצר הרע ולהחזיר אותו בתשובה זה למעלה מפדיון שבויים. זה פדיון נשמות. רבי יונתן אייבשיץ אומר שמי שמחזיר יהודי בתשובה הוא מחיה מתים יותר מאליהו הנביא ואלישע הנביא. שזה תחיית המתים אמיתית לנשמה, לא לגופה. איך אפשר לחיות מתים? מחזירים אותם בתשובה. אדם היה צריך ללכת חס ושלום לגיהנום, והוא גם זוכה להגיע לגן עדן. מהי הדרך הכי קלה היום לקרב יהודים בתשובה? דיסקים. דיסקים. דיסקים של תורה שאנחנו מוציאים, מחזירים אלפים ורבבות בתשובה. דיסק אחד, שניים, שלושה, מחזירים אנשים בתשובה. 100 דיסקים, DVD, ודאי מחזירים כמה יהודים בתשובה. כל דיסק 10 שקלים. להציל יהודי ב10 שקלים זה להציל את החיים שלנו. אדם שזוכה בבעל תשובה אחד, כל הזכויות של הבעל תשובה הזה, של משפחתו שתהיה, של ילדיו, של נכדיו ונניו עד סוף הדורות, כל זה, כל המצוות, שייכים לזה שהחזיר אותו בתשובה. איך הוא החזיר אותו? הוא לקח דיסקים ונתן, והוא חזר בתשובה, זה הכל. 100 דיסקים,
1,000 שקל. 100 דיסקים, 1,000 שקל. 1,000 שקל זה הרבה כסף, לא? אם חלקים את זה ל-20 תשלומים, זה לא הרבה, זה 50 שקל לחודש. יוצא שביום אתה תורם צדקה, צדקה ביום, שקל וחצי. שקל וחצי ליום, 50 שקלים בחודש, 20 חודש זה 1,000 שקלים. ואתה יכול להחזיר כמה יהודים בתשובה. זה ערובה וביטחון הכי גדול שאדם יכול לקבל בשביל שברכה שלו תתקבל בשמיים. מי שרוצה בעזרת השם לזכות, ימלא הוראת קבע כאן, יכתוב פה למעלה מה הוא רוצה, איזה ברכה, יכתוב את שם המבורך בשם האמא שלו, אם זה לרפואה, אם זה להצלחה, אם זה לזיווג, אם זה לזרע חי וקיים, אם זה חלילה לעילוי נשמת, כל מה שירצה יכתוב למעלה, יתנדב את השקל וחצי הזה ליום, ואת כל הברכות שאתם רוצים, בעזרת השם אני אברך פה בכל, הציבור יענה אמן, ואני מקווה שתהיה ישועה גדולה, משום שאם אתה מזכה את הרבים בצדקת הציל ממוות, אז אפשר לזכות הרבה מאוד. אז רגע, אני אתן כמה דקות רק למילוי ההוראות קבע למעוניינים, ונברך אותם, ואחרי זה אני אתפנה לכולם, בסדר? מי שרוצה ירים את היד בעזרת השם, יקבל הוראת קבע, הנה תרימו, ויזכה ויהיה שותף גדול בקירוב אחינו בין ישראל. בזריזות, לא לבוא אליי, אף אחד שלא יבוא, רק לבוא. רובי, תסתכל פה, מהר. זריז למלא את ההוראות שבע, נחתום למטה ולהעביר אלינו. למה אתה לא עוזר שם? לא לבוא לפה. להרים את הידיים המעוניינים שם. זיווג טוב מהרה לחווה גולדה בת חיה רחל בן החיה לבני חיה ומזוינה וזרע חי וקיים מהרה חזר, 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 חז
אבינועם בן חנה, נינה, פרנסה טובה ובריאות, שולמית בטרוף, נינה בטרוף, מנחם בנות, שירותים אדונים, יהל בצרה, רפואה שלמה, ילד בצרה, רפואה בכל טוב. מאיר, בן אסתר, הצלחה בלימוד תורה, ירד שמיים. תודה. שלמה בן נחן, בריאות והצלחה מהרה. עליזה בת בת שבע, רפואה שלמה מהרה. עסוק, עסוק. מזל בצרה, רפואה שלמה. חיילים סיבת פליסה, רפואה שלמה. מרים בת פליסה, רפואה שלמה. הילד בת פליסה, תאומים ורפואה שלמה. וישר בת הילד, הצלחה וזיווג הגון. אוריה אסתר בת מטילדה, יפית דלית, מצור יעקב בני אוריה אסתר, זיווג הגון, תשובה ואהבה מהרה. ענית בת חנה, רפואה שלמה מהרה, פרנסה בשפע והצלחה בשיפוץ הבית וסיעתה דשמיה. עוד ילדים, והצלחה בחינוך לשרה בת אתל, מנחם מאיר בן אלטה, חיה רבקה. רפואת הנפש והגוף למזל בציביה, זרע חי וקיים ושלום בית. שלום בן חמיסה ויוסף בן חמיסה, כל טוב, בריאות והצלחה. זריז למלא ולחזור. חיה אסתר, רות בת חנה, רפואה שלמה מהרה. דוד בן חיה אסתר, מחר רפואת הנפש והגוף, מרדכי אבנין בן ציון, הרפואה שלמה מהרה. יוסף בן אספרנס, פרנסה והצלחה. נחמים בן שמחה ומזל בת רחל. דפנה, תקלה, ליאור, בני מזל. אופק ואורים ותקלה ורועים ואופק לדפנה. חזרה בתשובה שלמה לליאור בן מזל. גלי בן סעיד, הכל טוב והצלחה. תמר, ניר בן אורלי, זיווג הגון והצלחה בחיים. מוזי בן סלחה, יצליח במשפט ויתבטל כל האשמות. יצא זכאי בדינו. יעיש פנחס בן מסעוד, הגאולה אוסלן בן עליזה. כל טוב, בריאות והצלחה, זרע קודש, פרים ושלמים. ישועה וזיווג הגון מוצלח, פרנסה טובה וחזרה בתשובה, שמחת הלב לאלעד ורבקה ודוד, רחל הדס כהן, זיווג הגון ותשובה שלמה. דבר בת שושנה, רפואה שלמה, מהרה, מהרה, מהרה. דוד בן רחל, בריאות וזיווג הגון. נתן, דניאל, נועה, ישראל יזכו לכל טוב, רפואה שלמה. אלי איתן ונטלי ססיר, הריון לרחל בת אסתר, בן מספר תלבורי, בן דוד, חיים שמעון בן מילה, רפואה שלמה. יעקב בן פנינה, איתן בן צילה, עזרא בן מצליח, אסף בן חס לוי בן צילה, שמעון בן שושנה, כל עמו ישראל, רפואה והצלחה. רחמים בן שושנה, רפואה שלמה מהרה. סבתלים היפה בת סיבה, רפואה שלמה מהרה. לא להתקרב, תכף. תכף, אחרונים. אחרונים. נו,
מהרה מיכאל אוריאל בן שרה לימור יצליח בניתוח ויהיה בריא ושלם יעקב ישראל בן רוזה רפואה שלמה הצלחה לילדים יצחק יציג בן נבא אופיר בן נבא ספיר בת נבא רפואה שלמה והצלחה אתם תוחבים את השולחן אני אלך עוד מעט שבת יסדתית רפואת רחל סעיד הבת חמה רחל בת סימי סגולה בת שרה רפואה שלמה דעים המשפט סלומון בן דניאל השמעון בן דניאל נוחתם עדן הצלחה לכל יוצא חלציו של סלומון בן דניאל צודקה מהרה התחזקות בתורה בירת שמיים נחת מהבעל והילדים בכל טוב קליף בת יהודי קליפה חנניה חי בן אישה כל טוב רפואה וסיבוב לשרון בת פני עזרה בן סבות רפואת העיניים בריאות סגלרון רפואה מסוגרת חננאל בן שבא וג'ואל בן בת ביבי והילדים גבריאל, מוריאל, שיריאל, מישיאל, אוריאל, ליאל הצלחה בריאות התחזקות בדת זיווג בריאות וחזרה בתשובה לאירן בן מרים שמרית תמי בת מרים יצחק בן סימי יצליח במשפט אירן ושמרית תמי בני מרים כל טוב בריאות והצלחה אמרתי תכף נכון? זיווג הגון לחובב בן חבצלת יתרפא מהפחדים כאבי גב יתחתן בקרוב יעל בן רחל רפואה שלמה מהרה מרגלית טרינג'ה בת סעיד הרפואה לשמיעה מהרה היא לא חתמה טרינג'ה איפה טרינג'ה? איפה טרינג'ה? מרגלית יעקב לא חתמה פה יפאור חיים בן ציפורה ישועה מהרה הוריד בת ציפורה חיים בן יונה בני בית רונית חיה בת רוחמה רפואה שלמה ציפורה אמן שושנה עם הבעל שלום בן סעדה רפואה שלמה אמן שושנה בת כמר לבנה יוסף בן שרה רפואה שלמה זרע קודש של קיימה לברת בת ציפורה אמנון בן חנה סגית בתיה בת ציפורה מפעל בן מנגרית נעמה בת שרה קשום בן טובה זיווג ארגון זרע קודש זיווג הגון בקרוב לניר בן שר עליאן בת אביבה תליה בת אביבה וניגל בן זהבה מהרה רונית בת חיה בת בת רוחמה רפואה שלמה שמשון בן רינה זיווג הגון התחזקות בתורה ומידות טובות תכף, אחרונים רגע יש עוד מישהו שלא מסר? מהר, מזוז אחורה אני סליחה רגע מזוז אחורה אחרונים, אחרונים אחרונים, תכף אמרתי תכף מיכאל חיים בן שרה טובה תשובה זיווג הגון שרה טובה בת פסיה מלכה זיווג הגון ופרנסה טובה אדם שלמה בן ביקי רחל הצלחה בלימוד וזיווג רחל אביחזר אחרונים למלא ולעביר כבר כולם גן של החיים אתה נמצא ברוך הבא גן של החיים כולנו ילדים יש משחקים ויש עדת מבקשים גן של החיים כל כך הרבה שבילים למלא את הפרטים ולחתום
מלא, תעזור לה. כבר, אבל כבר, סבלנות. שולה בת שמחה, זרע חי וקיים מהרה. תמרה בת שמחה, זיווג הגון וראוי מהרה. למטה חותמים, למטה, למטה, איפה שהיד, כן. אבל איפה הפרטים? תסביר לה מה צריך לעשות. כן, אחרונים? כן. שמואל בן צבי, שלום בית עם חיה רחל בדבורה ועם כל המשפחה, שיינדל ברכה בת לאה, רפואה שלמה בגוף ובנפש, חיה גולדה בת חיה רחל, זיווג הגון מהרה. ברוך תהיה ותזכן מצוות. ברכנוכם מבצבי בית השם, ברוכים מבואים בשם השם. היי רחל בת רבקה, בריאות, איריס בת חיה רחל, פרי בטן, אורי כדורי פרנסה טובה, רחל בת רינה, יפית בת רינה, רפואת הנפש והגוף, שרון בן מזל, זרע חי ואם פרנסה טובה, רפאל יהושע פולק בן טובה רייזן, רפואה שלמה מהרה, כפול 20. חיה אסתר רות בת חנה, רפואה שלמה דוד בן חיה אסתר רות, רפואה שלמה אסיה אורה בת חיה אסתר רות, רפואת הנפש והגוף, זרע קודש חי וקיים ליוחנן אברהם בן רחל ואסיה אורה בת חיה אסתר רות, הצלחה בפרנסה ובתורה לכל משפחת שטיבי. לשבת. כן, מה אתה רוצה? ברוכים הבואים בשם השם, ברכנוכם מבית השם, ברכנוכם מבית השם, ברוכים הבואים בשם השם. תלמידי חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה, תרשמי לו. מה שמך? חיה אסתר רות בת חנה, רפואה שלמה מהרה. תן לה פתק לשבת. אלה מהנשים שרוצות כיסוי ראש יכולות לבוא לכאן, ואם יש בחורים שרוצים ציצית יכולים לבוא לכאן. מי מהנשים רוצה כיסוי ראש, זכות גדולה, תבוא לכאן. כן, שם, שם דוד בן אסתר, רפואה שלמה מהרה. שם שמעון בן שמואל בן רבקה, רפואה שלמה וידבר ראוי ורהוט, לא משנה שם ושם האמא. זה צריך לשאול את ה... הנה, זה המארגן. הרב אנשלזון,
יש פה מישהי שרוצה לשאול אותך שאלה. הנה שם, הוא לבד, עומד עם זקה. פורטונה בת מיסה, רפואה שלמה, מהרה. יעקב ישראל בן תמר וחן בת זהבה, זרע חי וקיים. מה השם של הילד? מה השם של הילד? חיים שמעון בן בלהה, השם יגזור עליו חיים טובים וארוכים מהרה. יצחק אייזיק בן הילדה, רפואה שלמה מהרה, מה שהסוכרת תיעלם. זיווג הגון שמואל בן עדנה ולארז בן עדנה. כל טוב. יהודית בת לאה לריסה, זיווג הגון. אני לא צריך סדרן, תודה. כן, איך? עליזה בת בת שבע, רפואה שלמה מהרה. שם ושם האמא. אז זה הרופאים יודעים מה לעשות. מה השם? חיה מרים בת אסתר, רפואה שלמה ושהחלב לא יזיק לה. אברהם בן חנינה, רפואה שלמה מהרה. מי שגמר הולך הביתה, לילה טוב. יוסף בן אספרס, פרנסה טובה. שרה בת שמחה, חזרה בתשובה שלמה. תצא זכאי בדין. ציצית, תן לי ציצית. בבקשה, ברך שהחיינו. ציצית, בבקשה. ציצית, בבקשה. ציצית. כיפה. מה? כיסוי ראש, בבקשה. ציצית. פרנסה טובה ברבע. מה השם? אוריה בת בת שבע, זיווג הגון מהרה. בטח. איך? תמר פאימי בת שושנה, רפואה שלמה. עופר ועופרה בן צדוק, תשובה שלמה מהרה. בנים של אלנה ודוד. נשמור את המכתב. מה זה משנה? מה השם ושם האמא? שם שמעון בן שושנה, שם יזכה זיווג הגון וזרע חי וקיים. אורנה רון אהרון בן שולמית, יחזור בתשובה שלמה מהרה. סמירה זמירה בת סביחה, תזכה ללך ברגליה, זיווג הגון ומוצלח. יעקב בן איראן, דוד בן שרה. שם עמיאל בן בתאל, רפואה שלמה, החלמה, ומה שצריך ידבר. שני בת רונית, שתוכל ללכת ברגליה. השם ירפא אותך ברפואה שלמה. בשורות טובות, חזרה בתשובה לאלעד בן מרים. מרים בת צימי, תצליח במבחנים ופרנסה טובה. ישראל בן לאה, רפואה שלמה מהסכרת ופרנסה טובה. נשואה? לא, ללמוד חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה וללכת בצניעות
לא מכנסיים, שמלות, הצעיות ולמים רפואה. חליפה, חנניה, חי, בן איזק, השם ירפא אותו ברפואה שלמה מהרה. אורה בצרה, רפואה שלמה מהרה. כיסוי ראש מלא. כיסוי ראש מלא. רפואה שלמה והחלמה מהירה. רינה בת רג'ינה, רפואה שלמה מהרה. שחיינו. בריאות ברגליים, רפואה שלמה לאריה, סעדיה, בן יעקב ולאה. אברהם בן אילן, הזיווג הגון מהרה. רפאל נחמיה בן מזל, רפואה שלמה מהרה. אורלי בצוליקה, חזרה בתשובה שלמה. שם גאולה אוסנת בת עליזה, יאיש פנחס בן מסעודה, זרע חי וקיים מהרה. רועי בן אילנה ודוד, זיווג הגון מהרה. שם פני פיבי בת אסתר, רפואה שלמה מהרה. יוסי בן רחל, יוסף בן רחל, רפואה שלמה. חיים מאיר בן מלכה, רפואה שלמה וחזרה בתשובה שלמה. בתל בת בת שבע, תשובה שלמה. אברהם בן חנינה, רפואה שלמה. שושנה בת עליזה, רפואה שלמה. תחיה נועה אסתר בת חיה, רפואה שלמה מהרה. רות בת סיגל, רפואה שלמה בעיקר בדיבור ולעיסה. נוער סלי בת דינה, זרע חי וקיים. ערן בן מרים, חזרה בתשובה שלמה. אבישי בן תמר, חזרה בתשובה שלמה. חצי שעה לימוד תורה, שערי תשובה רבנו יונה. שם נטלי ורד בת חנה, זיווג הגון. חצי שעה רבנו יונה, בסדר? רפואה שלמה ל... נתנאל בן סלמה, רפואה שלמה מהרה. חיים שמעון בן בילה, רפואה שלמה. מי? אורי בן יפה וניר בן אסתר, חזרה בתשובה שלמה. אליזה וטורי בת ג'מילה, הרב שמעון חררי בן בקריה, רפואה שלמה. רותי בת עליזה, חזרה בתשובה שלמה. לירז בת רותי, רפואה שלמה וחזרה בתשובה. אביגיל בת רחל, בת רבקה, זיווג הגון. רויטל בת חיה, תוסת. אסתר, רות, תקבל עליה מצוות בשלמות ובאהבה מהרה. תחיה נועה אסתר בת חיה, רפואה שלמה מהרה. איך? יואל מוישה, עידה, בן בלימה, ליה, יחזור בתשובה שלמה. ישראל בן סגולה, עירית בת יהודית, גלית בת יהודית, יצאו מן החובות. יצחק בן אסתר, רפואה שלמה. חנה יונה בדליה אהובה, דינה בדליה אהובה, זיווג הגון מהרה. רותי בדליה אהובה, אביגאל בדליה אהובה, אברהם בן פרחיה, זיווג הגון מהרה.
רפואת הנפש, ישראל אהרון יוסף בן פרחי, הזיווג הגון. אחרונים, מהר. נורית בת אתי אסתר, בריאות הנפש והגוף, מהרה. תן לו, תודה. נזכה למצוות ובשורות טובות. בעזרת השם שתאכל בבריאות. רמה רוחמה בת מזל זיווג הגון, טל נפתלי בן מזל זיווג הגון, רפאל בן שושנה חזרה בתשובה שלמה, מהרה. כן? נו? כן? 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 יזכו ל... רפואה שלמה מהרה. אמן. כל הישועות. חצי שעה ללמוד רבנו יונה. תבני בית נאמן בהצלחה, והנה כיסוי ראש. כן. שעה לימוד תורה בתענית דיבור. חיים מאיר, שאול בנימין, שרה מרדכי בני זלדה. זיווג הגון מהרה, שאול ברוך בן היטל. רפואה שלמה, זיווג הגון מהרה. ביי ביי.